נעשה הפסקת שיווק. זה חזר עכשיו להיות לצד ההפוך, כן? בסדר? סבבה. ערב טוב לכולם, מה העניינים? ערב טוב, לא, ערב טוב. מה שלומכם? יש לנו פה הרכב היום, אנחנו בנבחרת כוכבים באמת. מה קורה און, מה קורה אלי ונטורה? מה העניינים? בסדר, אני עדיין לא רוצה להרחיב כל כך, ולשאול, לעומק, להיכנס לאובי הקורה של שלומכם, אתם יודעים למה? למה? כי אני עדיין לא יודע אם אנחנו באוויר, ואם צופים בנו, ואם הכל בסדר, וחנית עוד לא כתבה פה ערב טוב, אז אני קודם כל אכנס לקבוצת אמזון נונסטופ, שממנה אנחנו מעבירים את השידור הזה כמדי שבוע, ויראה שאנחנו באוויר. האם אנחנו באוויר? כן, אנחנו באוויר. איזה שלושה אנשים יפים אני רואה פה על המסך, ואני רואה פה כבר צופים, ואני רואה שחנית דואר שפר כותרת ערב מצוין, חברים, רואים ושומעים מעולה, כמה מפתיע חנית, את מקבלת היום את הפרס של הצופה המצטיין, זאת שהספיקה להגיע לפני כולם ולכתוב לנו. טוב, לאט לאט מצטרפים אלינו אנשים, אז אלה אנחנו ניקח עוד חצי דקה עד שאנשים יצטרפו, כדי לא לדחות את זה, אני אעשה את הפעולה הכי חשובה במהלך הלייב הזה, שהיא לשתף את הלייב הזה בקבוצות נוספות רלוונטיות ובפרופיל האישי שלכם. אם בא לכם, אנחנו לא מחייבים, אבל זה עוזר מאוד כדי לייצר עוד אינגייג'מנט ולתת לעוד אנשים ליהנות מהתכנים המצוינים שאנחנו מעבירים פה מדי שבוע. וגם אתם תראו בעוד כמה דקות אנחנו נספר ששיתוף של הלייב יכול מאוד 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 לעזור לכם, ממש בעוד שעה. קריצה קטנה כזה, אלי ואון, אנחנו עדיין לא מספרים מה הולך לקרות פה, למרות שחנית פה היום ירתה לכל הכיוונים. טוב, חברים, תכתבו לנו מה שלומכם, ערב טוב, איך אתם מרגישים, תרגישו חופשיים, אנחנו כבר מכירים לא מהיום, ולדעתי זה זמן טוב, אנחנו כבר בכמות צופים מאוד מאוד יפה ונחמדה, זה זמן טוב להגיד לערב טוב לשני הג'נטלמנים שנמצאים איתנו על המסך, נבחרת כוכבים, שני, אני לא עכשיו אתחיל, לא אתחיל בשירי הלל, אבל שני תותחי אמזון, כל אחד בתחומו, שהתחברו לתחום אחד משותף ביחד, ובנו פה משהו מאוד מאוד יפה, גם ברמת הידע שהם יתנו לנו היום, וגם ברמת מוצר שאנחנו נדבר עליו בהמשך הדרך. ערב טוב, און, מה שלומך? יופי, יגאל, ערב טוב, תמיד כיף להתארח פה אצלך, ממש, במיוחד פה גם עם אלי שאיתנו. תענוג. האמת שכן, אני כבר במאחורי הקלעים, קשה לקרוא לזה מאחורי הקלעים, אבל במאחורי הקלעים הווירטואליים, כבר הרגשתי שאנחנו הולכים היום להיכנס ולחוות איזושהי אווירה מצוינת, וככה לתת לייב מאוד מאוד חזק, אז אני בטוח שזה מה שיקרה, אני רואה גם שכמות הצופים היא עולה מרגע לרגע, אז אני בטוח שהצופים שלנו מרגישים ככה. אלי ונטורה, האם גם אתה מרגיש ככה? מה קורה? וואי, אני, שעות כאלה מאוד שעות לי, אתה יודע, חנית אוהבת לקרוא לי סבתא, אבל אני בדרך כלל בשעות האלה כבר חצי רקוב במיטה. אני בשעות האלה מתעורר. אני, החיים שלי מתחילים בשעות האלה, סיימנו יום עבודה, אפשר לסגור מחשב, להתעלם מאימיילים ולהתחיל לחוות את החיים. כן, לחוות את החיים, להיות מרוח על הספה ועם איזה בירה ורשת חברתית ביד. אבל כן, כן. אבל איך אתה מרגיש חוץ מזה שבא לך כבר ללכת לישון? לא, סתם אני צוחק, הכל מעולה, הכל דבש, עשינו הרבה דברים מדליקים היום, הרבה דברים מתפתחים, אני מאוד אוהב את החודשים האלה, אפריל, מאי, אנחנו אחרי הרבעון הראשון, אנחנו מתחילים להתכונן לרבעון השני, השלישי, כבר מתחילות מחשבות לקראת הקריסמס, אתה יודע, הריגוש חוזר מדי שנה. נכון, איזה קטע זה. איזה קטע זה שבאפריל כבר מתחילים לחשוב על הקריסמס, ועוד אחד, על אחת כמה וכמה, השנה, עם התקופות המשלוחים הארוכות, הארוכות מאוד, אנחנו נתחיל לחשוב על זה אפילו טיפה לפני זה. אלי, און, אנחנו מכירים כל אחד ואחד מכם בנפרד, אנחנו לא הכרנו את החיבור שלכם יותר מדי ביחד, בואו תספרו לנו כאילו, איך נוצר החיבור בכלל ומה הוא הוליד. אז אני אספר ברשותך, און. אני סוחר באמזון משנת 2014, אוהב ללמוד, חופר, למי שלא מכיר אותי, אז אני בן אדם שאוהב לחפור, ללמוד, לנסות, לעשות A-B testing. עשיתי שני קורסים של PPC במהלך הדרך, של בריין ג'ונס, אחד מהם, שאלה לי
לא מעט כסף, אז עשיתי עוד איזה קורס טיפה יותר קטן. אני למדתי המון המון את התחום הזה, חפרתי בו ברמה האישית, נהניתי מכל רגע, עשיתי המון A-B טסטינג על המוצרים שלי, מה עובד יותר, מה עובד פחות, ואני יכול להגיד שאני הגעתי למצב שאני באמת מבין PPC. הגעתי למצב שהחשבון שלי הוא חשבון טוב, אתה יודע, הוא מוכר יפה, ה-PPC שלו הוא די מאוזן, אקוס נמוך, מוציא X בחודש, מכניס Y, הכל בסדר, הכל מעולה. ואז לפני שנה בערך, אפילו טיפה יותר, שמעתי במקרה על ה-Revenue Wise, שזה כלי שלא הכרתי אותו, ועד היום הרבה סלרים אגב לא מכירים אותו, ואני צועק על און הזה כל הזמן, כי זה באמת כלי שהרבה אנשים לא מכירים אותו וחבל, ונרשמתי ל-Revenue Wise, ואז הכרתי את און, איזה חבר משותף הכיר בינינו, ואמר לי בוא נעשה שיחה, אני אסביר לך למערכת, אני אראה את החשבון שלך, אני אתן לך טיפים. ומה שאון עשה באותה שיחה, זה למעשה, עשה לי מתכון, כמו שעושים בישול, שאומרים לך תעשה עכשיו פנקקים, תעשים ככה, הוא פשוט בנה לי מתכון לחשבון שלי, ברמת המבנה קמפיינים נכון, ברמת כל מיני שיטה שנקראת search term isolation, שאנחנו נדבר עליה עוד מעט, ואמר לי, תקשיב, אתה תעשה ככה וככה, החשבון שלך הוא טוב, הוא בסדר, אבל אתה לא ממצא את הפוטנציאל, אתה אפילו רחוק מלמצוא את הפוטנציאל. ובאנו מבנה קמפיין, אמרתי, אני זורם איתך, אני בן אדם שאוהב ללמוד שינויים, אני בזבזתי מלא כסף על ה-PPC, אני חושב שה-PPC שלי מעולה, אבל אני זורם איתך, בוא נתפרע, כך. והתחלנו לבנות באמת את הקמפיינים בצורה אחרת לגמרי, ממה שהיה לי עד עכשיו, שבהתחלה לא הבנתי את ההיגיון שעומד מאחורי, אבל אמרתי, אני זורם איתך, בוא נראה. בחודש הראשון שהתחלתי לעבוד הפעילות הזאת, ההוצאה של ה-PPC שלי הייתה בערך ב-2, מה שהוצאתי עד עכשיו, והאקוס היה קצת גבוה, אבל בחודש השני הוצאתי כבר פי 3 או פי 4 בהוצאה, אבל ההכנסה הייתה פי 6 ופי 7. זאת אומרת, הגעתי למקומות שלא הייתי שם לעולם. ומאז אני בעצם מנהל את הקמפיינים שלי בצורה הרבה יותר מאוזנת, כלומר, האקוס כבר עלה למעלה, ואז הוא ירד חזרה לרמה הרבה יותר מאוזנת, אני מגיע למיצוי הפוטנציאל שלי, ויש לי סדר פעולות קבוע, שאני אגב עושה אותם בעצמי, אני בדבר הזה, אני אומר את זה המון במהלך הדרך, ויש אנשים שלא הסכימו איתי, אבל הדבר שאני הכי מאמין בו ב-PPC, זה שהיזם צריך לנהל אותו בעצמו. אם באמצעות כלי, אם באמצעות אנשים קטנים שמנהלים את הפעילות, אבל זה הדבר שהיזם חייב לשלוט פה ב-100%, כי זה הדבר, בעצם זה מנוע התמיכה הכי חשוב. וזו בעצם הייתה ההיכרות של ראשונה שלי עם און, מאז אנחנו עושינו המון המון דברים ביחד, וזהו, ולאחרונה, לפני איזה כמה חודשים, ככה התחלנו לגלגל קצת הרעיון על קורס, דיגיטלי שאמרנו שאין אותו בארץ, אנחנו נדבר עליו בהמשך הקורס, אני פחות אוהב, אתה יודע, לחפור, יש לנו פה המון ערך, אני אומר, בוא נצא לדרך. כן, אז אני אקח את זה על הקורס, כי זה כן חשוב לי, אתה יודע, יש לנו איזשהו ספוילר קטן שחנית כבר הריצה היום בצהריים, אבל בשביל לספר לקהל שלנו ממה הם יכולים ליהנות היום, אנחנו חייבים קצת לספר על הקורס שלכם. אז קודם כל, לסיכומו של עניין, לפי מה שסיפרת, היית בן אדם, היית טבח עם אחלה יד, בישלת מאוד מאוד טעים, אבל אז הגיע איזשהו שף מומחה, אמר לך, תקשיב, מולקולרי, אתה צריך לעשות את זה א', ב', ג', ד', ומאז המסעדה שלך מפוצצת. תשמע, מי שמכיר אותי ואת הסדנאות שלי, תמיד אני לוקח את זה לכיוון של אוכל. אז כן, כן, כן. בכל מקרה, אז אתה אומר שהיה פה אחלה חיבור, והחיבור הזה מעבר ללהוליד שיפור בחשבון האישי שלך, או בחשבונות שאתה מנהל, הוא גם הוליד איזשהו מוצר שיכול לעזור גם לנו, וכמו שמכיר את קבוצת אמזון נונסטופ, אנחנו לא קבוצה מסחרית מדי, אנחנו לא מריצים פה כל היום פרסומות, ומהלילים את מי שאנחנו אוהבים, ואנחנו מאוד אוהבים את שניכם, אבל זאת לא הסיבה שאתם נמצאים פה על המסך. אבל כן, זה הוליד איזשהו קורס, ממתי אתם מתחילים את ההשקה שלו? מתי הוא התחיל עם אחר? היום. היום, אוקיי, אז אנחנו... למעשה, הוא רץ כבר בשבועיים, שלושה שבועות, עם כמה חבר'ה שקיבלו אותו כבר גם קנו אותו, קיבלנו כמה פידבקים, אפילו עדכנו קצת את הקורס, שינינו, אנחנו מאוד מאוד דינמיים, עושים עכשיו את הדיספלי החדש, הוספנו עוד סרטון. מצוין. שיפרנו אותו, והיום הקורס נמצא. אבל חשוב לציין שהקורס בעברית, נכון? כן. זה משהו משמעותי שפשוט זה, נכון, יש קורסים, יש דברים... הכיוון שלנו היה שאנחנו נעשה משהו בעברית, שמעבר לדבר על שיטות ולדבר על איך ומה, אמרנו נעשה את זה בעברית וזה ייתן את הvalue ואת הערך גם
לחבר'ה, בעיקר לחבר'ה פה בישראל. מעולה. אז זה נשמע מצוין. אנחנו מאוד רוצים שכולם ידעו על הקורס שלכם וכל מי שזה יכול לעזור לו, אבל החלטנו לקחת את הלייב הזה לכיוון קצת אחר. קודם כל אמרנו, תשמעו, יושבים פה שני מוחות מאוד מאוד חדים בתחום שלהם, בתחום המשותף שלהם, אפשר להגיד היום שזה ה-PPC, ובואו מעבר ללדבר על קורס ולדבר על נושאים מאוד מאוד כלליים, בואו נעזור לאנשים בנקודות ספציפיות, בכל מיני נושאים ספציפיים, שבמהלך השבוע האחרון או השבועיים, אנחנו העלינו איזשהו פוסט וביקשנו מהאנשים לכתוב ולהגיב איפה הם צריכים ליטושים, עזרה, דעה וכו', ואתם תדברו פה היום על מגוון רב של נושאים, אז זה הולך להיות לייב PPC לכל דבר ועניין, משני אנשים מנוסים מאוד, וגם אני אוסיף את האינפוט שלי מדי פעם, ומעבר לזה, אם כבר אנחנו מדברים על הקורס, שני אנשים היום במהלך הלייב הזה יקבלו את הקורס הזה. שוב, אנחנו לא עושים שיווק, אבל עדיין אני חייב לציין לכם שזה קורס בעל ערך מאוד, כי זה קורס שווה 599 שקלים, ושני אנשים יזכו לקבל את הקורס הזה. אנחנו החלטנו לעשות את זה בצורה קצת מגניבה כזאת, אתה יודע, לא משהו שהוא פשוט איזושהי הגרלה מאוד פשוטה, החלטנו לעשות איזשהו חידון, אנשים כבר רגילים לזה, עשינו את זה בעבר. אז התנאים לשחייה בקורס של אלי ונטורה ורון מנלזון, הם קודם כל לשתף את הלייב שלנו בפרופיל האישי שלהם, לתת איזשהו לייק קטן עכשיו פה בתוך השידור, להיות חברים בקבוצה כמובן, ולענות על 5 שאלות רלוונטיות לעולמות ה-PPC, שאנחנו נשאל במהלך הלייב באופן אקראי, ואת השאלה הראשונה אנחנו נשאל כבר עכשיו בתחילת הלייב, ומרגע זה והלאה, מרגע שנקבל את התשובות, אנחנו נתחיל בשידור, ונדבר כבר על נושאים מקצועיים, והכנתם פה אחלה של מצגת שבעולם. אלי, אני יכול להתכבד לתת לך את הזכות לשאול את השאלה הראשונה? רגע, סליחה שנייה, תרשו לי להתפרץ רגע. קודם כל חשוב לי לציין דבר אחד, אנחנו לא באים פה לקדם את Revenue Wise, אנחנו לא באים לקדם את התוכנה, הקורס לא מבוסס על התוכנה, הקורס הוא קורס PPC לכל דבר, שלא מחייב לא תוכנה א', לא תוכנה ב' ולא תוכנה ג'. רק נציין שאתה אומר את זה בעקבות השאלה של צבי שרבר, האם הקורס מתבסס על התוכנה או שהוא מלמד גם פרסום בפני עצמו? אז חשוב להבין, בעקבות השאלה שצבי שאל, הקורס הוא קורס בפני עצמו, הוא לא נועד בשביל לקדם או לבסס, או להתבסס על התוכנה של און, כמובן אפשר להשתמש בה, אף אחד לא, כמובן לא יגיד בעד או נגד, אבל הקורס לא מבוסס על התוכנה הזאת ולא מחייב להשתמש בה. הדבר היחיד שכן לקחנו ממנו, זה שהקורס מבוסס על המון המון best practices והרבה הרבה חשבונות, ומשם בעצם חלק מהידע וחלק מהתכנים של הקורס מבוססים על דברים שראינו שעובדים פעם אחר פעם על גבי לא מעט חשבונות, חשבונות מאוד מאוד גדולים, ומשם בעצם הרבה מהידע מגיע, אבל כמו שאמרת, הוא stand alone בפני עצמו. מצוין, טוב. אנחנו כבר שרפנו 13 דקות וישנו המון על מה מדבר, וישנו תחרות תנה ויהיו לנו שני זוכים בסוף הלייב בקורס הזה, אז בואו נתחיל. אלי, רוצה לשאול את השאלה הראשונה? אוקיי, אז השאלה הראשונה שתישאר... רק לפני שאתה עונה, מי שעונה ראשון אצלנו בצ'אט, זה מי שנרשמת לו הנקודה, אני אערוך אצלי בצד ככה איזושהי טבלה עם שמות של אנשים שענו ראשונים, וכמובן בסוף הלייב, במידה ולא יהיה טקו, אז אנחנו ניתן את זה לשני אנשים שונים, אז אלי צא לדרך. יגאל, אני חושב שאתה צריך לעשות הפעלות ימי הולדת, באמת, אתה מאוד חזק בזה. אני חושב על זה לחלוטין, גם ראיתי את הכישורים שלך עם הכדרורים, לפני כמה דקות, אפשר לעשות משהו ביחד, דבר איתי אחרי עליי. אין שום בעיה. אוקיי, אז השאלה הראשונה זה, מבין סוגי הקמפיינים השונים באמזון, יש לנו קמפיינים של פרודקט וטרגטינג והדר ווידאו ודיספליי, איזה סוג קמפיין הוא בעצם אמזון מראים את המוצר שלנו גם מחוץ לאמזון, בכל מיני רשתות שהן לא אמזון? אוקיי, זאת אומרת, מכל הקמפיינים הקיימים אצלנו בסלר סנטרל, מתוך הקמפיינים האלה, איזה קמפיין לוקח את הפרסום, את המודעה, גם מחוץ לפלטפורמה של אמזון, לפלטפורמות אחרות, לאתרים חיצוניים, נכון? כן. אוקיי, סבבה, בוא נחכה לתשובות. אני רואה את גל רון כותב אוטומטי. בוא נחכה לעוד קצת תשובות.
אני רואה את גיל חן כותב דיספליי, האם יש לנו עונה נכונה על השאלה הזאת? מעולה, כן, זאת שאלה נכונה היא באמת... קיבלת כוכבית, קיבלת כוכבית בתיק האישי, אז זה רשום, וכל הכבוד על המהירות, אנחנו מדי פעם ככה, מדי 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, נפתיע אתכם עם שאלות נוספות, אבל עכשיו זה זמן מצוין לצאת לדרך עם המצגת המצוינת שהכנת, וכמובן חברים, תרגישו חופשים לשאול שאלות, אני אפנה את זה לאון ולאלי כל כמה דקות, באמת שאלות מגוונות, תשתדלו שזה יהיה סביב הנושא במצגת, אבל כמובן אם יש דברים שלא דיברנו עליהם, תשאירו לסוף ואני אפנה אותם גם. יאללה אלי, ואון, הבמה כולה שלכם. יאללה, מעולה. אז איך אני בעצם אשתף את המסך? אני אעלה את המצגת, כן, זהו. תעלה את המצגת בבקשה, תפנק אותנו. העליתי את המצגת, יאללה. רואים את המצגת? כולם רואים את המצגת? כן, רואים אותה. יש מצגת? מצוין. אז היום אנחנו נדבר על פרסום באמזון, לקחנו את הדברים שלכם, את כל הנקודות שאתם העליתם למעשה בתגובות, בפוסט שחנית העלתה, ואלה הנקודות שאנחנו נדבר עליהן. אנחנו נדבר על search from isolation, שזה בעצם שיטה שדרכה אנחנו עובדים. אנחנו נדבר על מבנה קמפיינים נכון, כלומר, איך אנחנו בונים את הקמפיין בצורה נכונה. אנחנו נדבר על אקוס. המונח הזה, המילה הכל כך גסה הזאת, אקוס, הרבה אנשים לא באמת מבינים איך להתייחס אליו כמו שצריך, ואנחנו נפצח אותו ונרכיב אותו מחדש, כדי שבאמת נדע להתייחס אליו בצורה הנכונה ובמיקוד המדויק. אנחנו נדבר על איך עושים פרסום נכון בהשקת מוצר באמזון, ומה בכלל התפקיד של הפרסום בהשקת המוצר. אנחנו נדבר על תקציבים, לא מעט שאלו לגבי תקציבים, התקציב הנכון, כמה תקציב אני צריך לשים בפרסום, איך לחלק את התקציב. אנחנו נדבר על שלבי החיים של מוצר באמזון. לא הרבה אנשים יודעים שלכל מוצר באמזון, בגדול לכל מוצר בעולם, אבל במיוחד באמזון, יש 4 שלבים של... של, של ה-life cycle שלו, וחשוב להבין באיזה שלב המוצר שלך נמצא כרגע, על מנת לדעת לנהל אותו כמו שצריך ברמה הפרסומית, ולצפות ממנו את מה שאתה מצפה בהתאם לשלב, וכמובן, כמו שהבטחתי, אנחנו נקווה להשאיר המון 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 זמן לשאלות בסוף, ונשמח לענות על כל שאלה שלנו עליה במהלך הוובינר. חשוב לציין שהתחום הזה, כמובן שאתם יודעים, זה תחום הפרסום, הוא תחום רחב מאוד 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 מאוד, ונדובר על שעות שאפשר לדבר על כל מונח ומונח, וכמובן יש המון המון שיטות, אז בואו נצא לדרך. אפרופו שעות, סתם שאלה שמסקרנת אותי, כמה שעות התוכן בקורס, רק במספר? טיפה מעל 4 שעות. אוקיי, סבבה, אחלה. אבל הוא במנות קטנות. אני זוכר שאני הייתי רואה קורסים דיגיטליים, והייתי רואה סרטונים של שעה פתאום, זה היה מתיש אותי, הייתי רואה את זה במשך ימים, עושה פאוז. אז אנחנו בנינו את הקורס בצורה באמת שיהיו במנות קטנות, 10 דקות סרטון, 15 דקות סרטון, לכל היותר 20 דקות סרטון, אם הוא באמת מצריך את זה, אבל המטרה היא לעשות וליישם, ללמוד. התחשבות באנשים עם בעיות קשב וריכוז. בדיוק. יאללה. און, הבמה אליך, search term isolation. search term isolation אז כפי שציינו קודם כל זה שיטה שבעצם אנחנו רואים שפעם אחר פעם כאשר היא מיושמת והיא מיושמת נכון היא מניבה תוצאות. אני אציין שבכלל לפני שאנחנו ממש נצלול שכשאנחנו מדברים על פרסום, פרסום הוא ריצת מרתון, הוא לא ספרינטים. אוקיי? ו-search term isolation זה שיטה של אין פה זבנג וגמרנו, אלא זה שיטה, זה מתודה שצריך לעבוד לפיה, להתמיד בה, ורואים את התוצאות. אז השיטה בעצם באה ואומרת דבר, שוב, שכנראה יהיה טריוויאלי לכולם פה, ויהיה די ברור. אנחנו בעצם באים, ויש לנו קמפיינים אוטומטיים, יש לנו קיוורדים, ולכל אחד מהם יש תפקיד, במערג הכוחות שלנו. אוקיי, קמפיינים אוטומטיים הם בעצם קמפיינים שמיועדים למחקר ולייצר לנו מחירות באקוסים נמוכים. הקיוורדים מסוג ברוד
הם בעיקר ללכת ולהרחיב ולתת לנו מנעד נוסף סביב מילות מפתח שהן מילות מפתח מרכזיות. כנל לגבי phrase keyword, לגבי keywordים מסוג של phrase, הם גם לסוג של מחקר, אבל הוא מחקר, נקרא לו מחקר ממוקד. למה? כי הוא מחקר סביב ביטויים שהם ביטויים שהם רלוונטיים למוצר שלנו. ולבסוף אנחנו מגיעים לאקזקט. האקזקט הוא איפה שבסופו של יום אנחנו ננהל את הבידים שלנו ונעשה את הביד אופטימיזיישן עצמו. זאת אומרת, האקזקט תפקידם הוא בעצם להיות הסל ג'נרייטור שלנו ולהשפיע בעיקר על הרנקינג שלנו ולייצר לנו את המחירות. על זה מבוססת השיטה, ועכשיו השיטה יש בה מה שנקרא כמה ניואנסים, ומתייחסת לכמה דברים. השיטה קודם כל באה ואומרת שאנחנו לא רוצים לייצר כפילויות, אוקיי? השיטה לא דוגלת בכפילויות. הכפילויות היחידות שאנחנו לעתים כן נוטים להשאיר, זה במקרים מאוד מסוימים של האוטו קמפיין שמייצרים לנו מחירות במחיר נמוך, אז שם אנחנו יכולים לשקול את זה, אבל בגדול אנחנו לא רוצים לייצר כפילויות, כפילויות מייצרות אובר אופטימיזציה, ואיך אנחנו בעצם פותרים את זה? כשאתה אומר כפילויות זה להריץ אותה מילת מפתח שתצוץ פעם אחת בברוד ופעם אחת נגיד באקזקט או בפרייז. נכון, זה אומר אפילו כמה פעמים באקזקט. ומה התוצאה של הדבר הזה? קודם כל זה נותן לנו יותר שליטה. לא, סליחה, מה התוצאה ההפוכה, מה התוצאה הגרועה? זאת אומרת, ברגע שכן יש כפילויות, מה יכול לקרות? קודם כל זה מייצר לנו over optimization. כי אם אנחנו עושים אופטימיזציה לאקזקט, וצריכים לעשות לאקזקט המתחרה שלו, מה יקרה? כל פעם הבידים היותר גבוהים יקחו טראפיק, ואז נגיע לביד היותר נמוך, ראינו שלא קבל טראפיק, נעלה אולי את הביד. זאת אומרת, זה יוצר איזשהו מצב של אוברהד ניהולי, וגם זה יוצר מצב שאנחנו יכולים להתחיל לעלות בידים ללא רצון, בצורה לא רצונית. אוקיי? ולכן אנחנו רוצים להקפיד בעצם, לא לייצר כל מיני מנגנוני כפילויות, ולשם כך אנחנו בעיקר משתמשים בנגטיבים. עכשיו מה? השיטה הבאה ואומרת, יש לנו את המילות מפתח הרלוונטיות שלנו, למילת מפתח רלוונטיים אנחנו מייצרים שלושה פורמטים. אנחנו מייצרים אותה באקזקט, אנחנו מייצרים אותה בפרייז, ואנחנו מייצרים אותה בברוד. עכשיו, כדי לא לייצר את הכפילויות, אנחנו נשתמש בנגטיב פרייז ונגטיב אקזקט. זאת אומרת, בקבוצת, בקיורד של הפרייז, אנחנו נכניס נגטיב אקזקט, בברוד אנחנו נכניס נגטיב פרייז. בצורה כזאת אנחנו נדאג שמה יקרה, שבאקזקט אנחנו בעצם של המונח, המילה תקבל את כל האטנשן בבידים ונעשה את האופטימיזציה, הפרייז ייצר לנו מונחים דומים לאקזקט, כנ"ל הברוד, רק טיפה שונים, הרי הפרייז מייצר דברים, ביטויים שכוללים את הביטוי, והברוד מייצר כל מיני סיכולים של מילים, שיכולים להרחיב את האופן, ומה הרעיון? שאם זה מונח רלוונטי, אנחנו נריץ אותו באקזקט, הברוד והפרייז ילכו וייצר לנו עוד מונחים דומים, ולא כפולים, שיכול להיות שהם מונחים טובים, שאנחנו יכולים ללכת ולהשתמש בהם. אוקיי? הרצתי אותך ישר לדוגמה, כדי שבגלל שדיברת את זה כדי יכול לדוגמה. לקחנו דוגמה מאוד מאוד, דוגמה של שף נייף, ונניח שאנחנו מוכרים סכיני שף, ואנחנו באנו וקבענו שיש לנו keyword מסוים של 9-inch chef knife, 9-inch, אנחנו נבוא ואנחנו נייצר 9-inch chef knife באקזקט, אנחנו נייצר אותו בפרייז, בתוך הפרייז, כמו שמראה פה, אנחנו נשים negative exact, ואנחנו נייצר אותה גם בברוד ונשים אותה בנגטיב פרייז. את האופטימיזציה של הבידים, אנחנו נעשה במוד של האקזקט, והפרייז והברוד, מייצרות לנו עוד מחקר נוסף, שמשם אחרי זה אנחנו נדלה את הדברים שממירים, ומה שלא ממיר, ומה שלא מתפקד טוב, אנחנו נלך ואנחנו נשים אותו בנגטיב. כמובן שגם אופן הבידים שונה, זאת אומרת לאקזקט לרוב אנחנו ניתן ביד מסוים, הפרייז יהיה אחוז מסוים מהאקזקט, והברוד גם כן יהיה אחוז, זאת אומרת הם יהיו נגזרות אחד של השני, אבל אנחנו בשלב הזה לא ניכנס בדיוק לכל הנגזרות, אז נשאיר את זה לאיזשהו משהו שזה. השיטה הזאת היא לא מורכבת, היא מצריכה מיומנות, היא מצריכה
הסתכלות פנימה וקריאה טובה של הנתונים, אוקיי? פשוט צריך לדעת להוריד את הדוחות שלנו, ולהסתכל טוב טוב, ולהיות מסוגלים לדלות ולקרוא את הנתונים כמו שצריך. מי שקורא ויודע להסתכל על נתונים, ומיישם את השיטה, עד היום, שוב, אנחנו רואים עשרות ומאות חשבונות, כשהם עובדים בשיטה מתודית ועובדים נכון, התוצאות, שוב, כמובן שהמוצר הוא תקין, ואנחנו לא ממציאים כל מיני דברים, והליסטינג בסדר, אז אנחנו נמקסם את הפוטנציאל שלנו בצורה הטובה ביותר. הרעיון הוא בעצם לבודד כל מונח ומונח, זה יכול להיות, אצלי זה כבר נהיה מאות מונחים, שהם מבודדים, ואני יודע לשלוט בכל אחד ואחד, על מנת להשיג את המקסימום מכל מה שהוא יודע להשיג. מצוין. עכשיו, אני אפנה אליכם שאלה מאוד מאוד כללית, ששאל פה עכשיו אצלנו בצ'אט, רומן שוקון. רומן אומר, תגידו, למה בכלל אתם מריצים את כל המחקרים האלה של הקמפיין אוטומטי וקמפיין ברוד? אם אני יכול לקחת עכשיו כמה מתחרים שאני מזדהה איתם, להריץ עליהם סרברו, לבחור את המילות מפתח שככה, אני שוב, אני מוסיף מעבר למה שהוא אמר, לדלות משם את המילות מפתח עם החיפושים הגבוהים, עם המעט תחרות, ולשים אותם ישירות באקזקט, למה אני צריך לבזבז כסף על מחקרים? רון, אתה רוצה לענות? כן, בהחלט. אז קודם כל, אנחנו כל הזמן מחפשים growth opportunity, בואו נתחיל מזה. אנחנו כל הזמן הרי רוצים לנסות ולייצר לנו עוד ועוד growth. דבר נוסף הוא, שמה שטוב למתחרה שלי, לאו דווקא מתאים לי. מה הכוונה? המתחרה שלי במחיר X, אני במחיר Y. המתחרה שלי עם 3,000 reviews, ולי יש 100 reviews. יש כל כך הרבה ניואנסים וכל כך הרבה שונות, שללכת ולהתחקות דווקא אחרי השחקנים הכי חזקים בקטגוריה, זה לאו דווקא תמיד הטקטיקה הנכונה. אבל יכול להיות בנוסף שזו טקטיקה לא רעה, דווקא לקחת מתחרים צעירים מאוד שמצליחים, וכן בנוסף למה שאמרת גם לנסות להתחקות אחריהם. זה נכון, אבל זה מתקשר כבר לשלב החיים של המוצר שלנו. למשל, אתן דוגמה, נניח שיש לנו מוצר שהשקנו לאחרונה, ואין לו הרבה ריוויוז ואין לו הרבה רייטינגס, ואנחנו הולכים על המילות מפתח הכי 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 חזקות. מה יקרה בעצם? אנחנו נופיע ליד השחקנים הכי חזקים בקטגוריה. רגע, אבל זה דוגמה בהמשך המצגת. למה אתה עכשיו זורק לנו דברים? נכון, אתה צודק, אנחנו מתייחסים לזה ואנחנו ניגע בדברים, אני מקדים טיפה את המאוחר, אבל בעצם הרימו לנו קצת להנחתה בהקשר הזה. סבבה, אז בואו ניתן לכם להמשיך עם המצגת, אני בטוח שמסתתרות שם דוגמאות מאוד משקפות את המציאות. זה באמת שאלות מעולות, ובאמת הסתדר לענות על הכל במהלך המצגת. אני חושב שנעשה סדר עד סוף הלייב, אנשים יגידו, אוקיי, הבנו, זה מובן. ברור שמאוד קשה לקבל את השיטה הזאת בתור התחלה, גם לי לקח הרבה זמן להבין את ההיגיון שעומד מאחוריה, אבל בתור אחד שעובד איתה כבר מעל שנה, וגם עברתי הרבה תלמידים שלי, וגם חבר'ה שאני מנהל להם את הפעילויות, התוצאות באמת מאוד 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 מדויקות, כי באמת זה משיג לנו את השליטה המקסימלית. אני רוצה רגע לקפוץ לנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, והוא לא פחות חשוב מהשיטה, זה איך לבנות קמפיינים נכון. כי אני רואה לא מעט סלרים שבונים קמפיינים, בין אם הם ראו בקורס מסוים, או שמנסים לעשות דברים אחרים, זה מתחיל גם בתחילת הדרך, וגם כאלה שכבר מנהלים קמפיינים במשך שנתיים, והקמפיינים לא מסודרים. יש קמפיין שהוא ידני ויש אוטומטי ויש בידני עשינו עוד קצת והוצאנו קצת אייסינים ופה עשינו קטגוריה טרגטינג, יש המון המון בלגן, כך היה לפחות אצלי בחשבון, של המון המון קמפיינים בלי סדר ובלי אינטגרציה ביניהם, ומה שאני אציג לכם עכשיו זה מבנה קמפיינים שהוא בעצם סוקר את כל הדברים שאנחנו צריכים לראות בקמפיינים, שזה כמובן מבנה בסיסי, יש מבנה אפילו מתקדם יותר, לכאלה שמנהלים קמפיינים בצורה בתקציבים גבוהים יותר של 7,000 ו-8,000 ו-10,000 דולר ומעלה, ששם אפילו צריך פיזור גדול יותר. אז הקמפיין הראשון שנדבר עליו זה קמפיין ידני, זה קמפיין הריסרצ' שלנו, שבו יש למעשה שלושה אד גרופס, אד גרופ של ברוד, פרייס ואקזקט. בכל אחד ואחד מהאד גרופ האלה, בדיוק כמו שאמר רון מקודם בדוגמה הספציפית, יש את אותם מילות מפתח.
אנחנו ניקח את מילות מפתח אולי מהסריבו, מהמתחרים שלנו, אולי מקיורד ריסורג' אחר שעשינו, אנחנו נכניס פה בין עשרות למאות, תלוי בתקציב שלנו, וגם את זה אנחנו נדבר בהמשך המצגת, אנחנו נכניס פה את כל המונחים, כאשר באד גרופ של הברוד הם יהיו בברוד, עם נגטיב בפרייז, באד גרופ של פרייז הם יהיו בפרייז עם נגטיב אקזקט, ובאד גרופ של האקזקט, אותם המונחים בדיוק יהיו באקזקט. ככה אנחנו למעשה מתחילים לבודד את כל המונחים שיש לנו בכלל בסל של מילות המפתח שלנו, ואנחנו מתחילים לבחון אותם כמונח, כאשר הברוד והפרייז ממשיכים לייצר לנו עוד ועוד מונחים קשורים לאותו מונח ששמנו שם. זה הקמפיין הראשון. הקמפיין השני הוא קמפיין אוטומטי, כי אנחנו בכל זאת רוצים לסמוך על האלגוריתם של אמזון, שידע לייצר לנו הזדמנויות נוספות, ומילות מפתח שאנחנו לא חשבנו עליהן, וגם פרודקט טרגטינג, אבל את הקמפיין האוטומטי, אנחנו גם נחלק, אנחנו נפרק אותו לארבעה אד גרופס, כי מי שלא יודע, הקמפיין האוטומטי, יש לו בעצם ארבעה סוגי adjustment שונים, יש את ה-close match, lose match, complements ו-substitute, שכל אחד מהם בעצם מתנהג אחרת ברמת הדיוק שלו, ולכן, כדי שלא ניתן לאמזון את היכולת לחשוב על מה עובד טוב יותר או איפה הם רוצים לתת את התקציב שלי, אנחנו נחלק אותם לארבעה אד גרופ שונים, כאשר כל אד גרופ מתייחס אך ורק לדיוק אחד, לדיוק של close match, lose match, complements וsubstitute. כך אנחנו יכולים לדייק את אמזון, אפילו לסגור בשלב מסוים אד גרופים שעובדים בצורה לא נכונה. הקמפיין השלישי שאנחנו נכניס, שהוא קמפיין, אני חושב שהוא החשוב ביותר, כי זה בעצם הקמפיין שמסביר לנו בצורה הכי ברורה, ומוכיח לנו למה אנחנו חייבים לבודד מונחים, זה קמפיין של main keywords. פה אנחנו נכניס את המונח, או לכל היותר שני המונחים החזקים ביותר של מילות המפתח שלנו, של המוצר שלנו. את מילות המפתח, את המונחים שבהם, שסביבם חקרנו את המוצר, את אלה שאנחנו חייבים וצריכים להיות בדף הראשון. אנחנו נשים אותם באקזקט. למה אנחנו צריכים לבודד אותם בצורה כזאת שיהיו בקמפיין נפרד ולא יהיו יחד עם האקזקטים שמה? כי אלה סביר להניח המונחים עם כמות החשיפות, עם הסרצ' ווליום הגדול ביותר, אלה המונחים שיבזבזו לנו הרבה כסף, ואלה המונחים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם בצורה אחרת לגמרי לשאר המונחים. זה מונחים שאנחנו בצורה אסטרטגית צריכים להיות שם, או שאנחנו צריכים להיות שם בטופ אוף סרצ' או שאנחנו צריכים להיות שם למטה, אבל אנחנו צריכים להיות שם, ויכול מאוד להיות בהרבה מקרים, במיוחד במוצרים חדשים בלי הרבה סקירות, שהאקוס בקמפיין הזה הוא יהיה האקוס הגבוה ביותר, אבל הוא גם זה שאחראי להראות אותנו תמיד בתוצאות החיפוש, לקדם אותנו אורגנית בתוצאות החיפוש, אם אנחנו יודעים לדחוף נכון את הביטים הנכונים במילות המפתח, ולהשאיר אותנו תמיד בתחרות, ועם זאת, לא לקחת את הפוקוס מהקמפיינים האחרים. כי מה אני רואה בקמפיינים של המון חבר'ה שאני מסתכל להם על המילות מפתח? תמיד יש לכם, ואני מבטיח לכם ש-80% מכם כרגע, אם תפתחו את הקמפיינים שלכם, תפתחו את כל הקיוורדס, ונגיד, ועשיתם אחלה מחקר שוק, ויש לכם איזה קמפיין עם 100 קיוורדס אקזקט, תמיד יש את האחד, שניים, שלושה מונחים, שמקבלים את רוב החשיפות, את רוב הקליקים, וגם את רוב המחירות, שזה בסדר, וגם אמזון שומרת עליכם, כי היא אומרת, רגע, אם המונחים האלה מביאים לנו CTR גבוה, ומחירות גבוהות, אז אנחנו נכניס לשם תנועה, זאת אומרת, אמזון אומרת, אני עוזרת למוכר, להביא את התנועה למילות המפתח החזקות ולייצר מחירות. אבל בתכלס, מה שהיא עושה, זה שהיא פשוט לא מביאה מספיק תנועה למילות מפתח לונגטייל אחרות, כאלה שיכולות לייצר הרבה יותר מחירות בעלות הרבה יותר נמוכה. לכן הבידוד של המיין קיוורדס זה הבידוד החשוב ביותר. אז זה יש פה שאלה שהיא מאוד רלוונטית למה שאתה מדבר עכשיו, זאת אומרת, אם אנחנו, ההבדל בין קמפיין של 3, 4, 5 מילות מפתח לקמפיין של 100 מילות מפתח, ושואל פה גדעון, האם יש הגבלה או כדאיות לפי דעתכם על כמה מילות מפתח אפשר לשים בכל אד גרופ? לפי הבנתי, לא כדאי לשים יותר מ-30 מילים לכל אד גרופ, האם יש לכם פה איזושהי דעה, האם זה תלוי בבאג'ט שלכם או... תראה, אני אתן לך, יש לי המחשה, אבל לפני שאתה עונה. יאללה, מעולה, קדימה. נניח, ואתה נותן
לוקח איזה בחור צעיר בן 14 ונותן לו פליירים, נותן לו 100 פליירים ואומר לו תקשיב, יש לך עכשיו ב-100 פליירים האלה, אתה צריך לחלק אותם לכל שכונה ואתה מקבל תמורת העבודה הזאת 10 שקלים. מה יעשה אותו בחור? ייקח את ה-100 פליירים האלה או שיזרוק לפח או שישים את הכל בבניין הראשון וימשיך הלאה. אבל אם אתה אומר לו, תקשיב, יש פה 1,000 פליירים, אתה לכל תיבת דואר שאתה שם, אתה מקבל שקל. הוא ירצה לשים את זה בצורה כמה שיותר רחבה, כדי להגיע לכמה שיותר מקומות. ואם יש את התקציב הנכון, להביא את, את הטראפיק לכל מונח ומונח, אין לזה סוף. אמזון ירצו להביא לך תנועה. הם ירצו, כי זה מביא להם כסף בסופו של דבר. תמשיך. דוגמה מצוינת, כי זה ה-50 שקלים הראשונים שעשיתי בחיים שלי בגיל 13, ורוב הפליירים, ורוב הפליירים סיימו בסופו של דבר בפח הזה, אבל דוגמה מצוינת, כן. אני רוצה לציין משהו לגבי מבנה קמפיינים. יש קשר סופר חזק בין מבנה הקמפיינים לביצועים של החשבון, שלא יהיה ספק פה בכלל, אוקיי? יש קשר מאוד מאוד חזק. מבנה קמפיינים שהוא לא אופטימלי, לא יביא את מקסום הפוטנציאל. זאת אומרת, זה לא שהוא לא יכול להביא תוצאות בסדר, עדיין נראה חשבונות שזה, אבל הוא לא יביא את המקסימום פוטנציאל. לא ניתן יהיה להגיע למקסימום פוטנציאל. עכשיו, עולה הרבה פעמים השאלה שאנחנו נשאלים, רגע, אבל יש לי כבר מבנה קמפיינים מסוים, מה אני עושה, בעצם מה אני יכול לעשות והכל? אין שום בעיה, במקביל למבנה הקיים, לבנות מבנה חדש, שמבוסס בחלקו על המבנה הקיים, ולעשות טרנזישן, בעצם, באיזשהו שלב, לאט לאט, ולהעביר את הקמפיינים מהמבנה הישן לחדש. אנחנו רואים לקוחות שעושים את זה, עושים את זה בהצלחה, ומצליחים להגיע ולשפר את התוצאות שלהם בעקבות סוג כזה של עבודה. וגם אני רק אחדד ויוסיף, שכמובן שיש תמיד את הטרייד-אוף, כל אחד צריך לחשוב ברמת הניהול של מבנה הקמפיינים שלו, לאיזה רמת גרנולריטי, זאת אומרת לאיזה רמת זיקוק הוא רוצה להגיע, ומה הכוונה? אנחנו יודעים שיש פונקציה מאוד מאוד משמעותית בפרסום, שנקראת בספונסרד פרודקט, שנקראת פלייסמנט, שנקראת טופ אוף סרצ'. טופ אוף סרצ' היום אמזון מאפשרת לשלוט רק ברמת הקמפיין, ולכן השימוש מאוד מאוד חזק שניתן לעשות ומאוד מאוד טוב בטופ אוף סרצ', לרוב אנחנו לא רוצים לעשות אותו על קמפיינים שמכילים המון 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 קיוורדים, כי אז אנחנו משפיעים על כולם. ואנחנו רואים, יש את אלה שבאים ואומרים, אני מוכן לבוא ולשים כמה קיוורדים בודדים פר קמפיין, ולנהל ככה מאות. אנחנו רואים חשבונות לפעמים עם 1,000 קמפיינים מסוג מסוים. לעומת זאת, יש את אלה שאומרים, תשמע, אני יכול עד רמה מסוימת, זאת אומרת, לרדת לרמה של כמה קיוורדים לקמפיין, או אפילו סינגל קיוורד קמפיין, אני איש קשה מאוד לנהל את זה, זאת אומרת, בסופו של יום גם יש פה את הצד הניהולי. אז צריך למצוא את האיזון הנכון, וגם מה שאפשר לומר זה שזה מאוד מאוד תלוי בשלבים התחלתיים, אנחנו היינו ממליצים על מבנה מסוים, בשלבים אחרי זה יותר מתקדמים, אפשר מה שנקרא לפרק אותם. כל עוד הבסיס הוא טוב, אפשר אחרי זה לפרק אותם הלאה. אוקיי. טוב, אז אלי, אני חושב שאני לפני הסלייד הזה, אתכבד ואתן לך את השאלה השנייה, אני דווקא מסתכל על השאלה. אין לי, שלחתי לך את כל השאלות, אתה צריך לענות עליהן, לשאול אותם עכשיו. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך, שאני לא אשאל, זאת שאלה של כן או לא, אני אשאל אותה דווקא בצורה קצת אחרת, ובואו נראה מי ייכנס עכשיו עם הכוכבית השנייה. שאלה שאלי ואון יפנו אלינו, במידה ואני מפרסם את המונח Beach Blanket באקזקט, אוקיי? באיזו עוד צורה אני יכול להופיע בחיפוש של מתחרים, אם בכלל, בסדר? האם זה יהיה רק Beach Blanket, או שיכול להיות עוד משהו נוסף? השאלה הייתה מובנת? אתם הבנתם אותה, נכון? אני הבנתי, אני רק אציין שהעניין היה שאם אנחנו מייצרים מונח שנקרא Beach Blanket באקזקט,
האם יש פרמוטציות או אופנים שונים שבה אמזון יכולים ללכת ולפרסם את הזה? אוקיי, כותב לנו פה גדעון, ביץ' בלנקטס ברבים, האם הוא צודק? בהחלט, צודק, צודק, זה היה השאלה כזאת, ככה בונוס כזאת, למי שזריז, זה למי שזריז מה שנקרא למקלדת. כן, כן, זאת הייתה שאלה במקור, שאלת כן או לא, החלטתי קצת לשנות אותה. צדקת, זה נכון. שלא סיבכתי, גדעון, אתה לגמרי שם, אגב, אם יהיה טקו בסופו של דבר בין כמה אנשים פה, תמשיכו לענות, זה בסדר, אז אנחנו נראה מי בכל מקרה ענה על 100% מהשאלות, אז זה בסדר, אתם יכולים להמשיך לענות. טוב, אחלה, בואו נמשיך הלאה. מעולה. אז אני רוצה לדבר על, דיברנו על זה מקודם קצת, על ה-life cycle של המוצר, של המוצר יש 4 שלבים למעשה בכל אחד ואחד מהשלבים שאיתו הולך. הראשון זה שלב ההשקה, introduction, השלב שבו אנחנו משיקים את המוצר שלנו ומודיעים למנוע החיפוש של אמזון, הנה יש לנו מוצר חדש. השלב השני זה שלב הגדילה, שבו אנחנו מתחילים לצבור את הסקירות הראשונות שלנו, אנחנו מתחילים להגדיל את הפעילות שלנו, יש יותר ויותר מחירות, אנחנו מקדמים את המוצר האורגני, אנחנו נמצאים בסוג של עלייה. השלב השלישי זה שלב הבשלות, maturity, זה השלב שבו אנחנו למעשה מתחילים לקצור את הפירות, מגדילים את הרווחיות, מייצבים את הפעילות שלנו, ואולי מתחילים להרחיב את הפעילות הזאת לרוחב, צוברים יותר סקירות ומגדילים אולי וריאציה נוספת. והשלב האחרון זה שלב הדעיכה. זה השלב שבו אנחנו למעשה מתחילים לאבד מחירות, נכנסים יותר מתחרים, הרווחיות שלנו נשחקת וכן הלאה. זה נשמע כאילו מאוד קצר, זה נשמע כאילו אנחנו מדברים על תהליך של שבועיים, שלושה, אבל כל תהליך כזה יכול לקחת בין חודשים לשנים ולעשרות שנים. כלומר, יש שלב ההשקה שבנישות קטנות ולא חזקות, זה שלב שיכול לקחת שבועיים, שלושה, ובנישות הרבה יותר תחרותיות, זה גם יכול לקחת חצי שנה ויותר. שלב הגדילה גם, זה שלב שבו אנחנו צוברים את הסקירות, ותמיד הגדילה היא תמיד בהתאם למה שקורה בשוק ובתחרות, וכך גם הבשלות. הבשלות זה בהתאם לתחרות, אבל גם בהתאם לטרנדים. למשל, שלב הבשלות של הספינר, לצורך הדוגמה, היה שלב מאוד קצר, עד שממשלת ארצות הברית החליטה שהיא לא מוכרת את הספינר, מהרגע הזה התחילה רק הדעיכה. לעומת זאת, אם אתה מוכר מברשת שיניים או משחת שיניים, שלב הבשלות יכול להימשך למעשה לנצח, עד שיגיע משהו אחר שיחליף את המברשת שיניים, ויגיד לאנשים, טוב, מעכשיו אין יותר מברשת שיניים, מתחילים להשתמש במשהו אחר. אז בואו נדבר על כל אחד ואחד מהמטרות של השלבים השונים. דרך אגב, אין לזה ספציפית קשר לאמזון, הגרף הזה שאנחנו עליו מסתכלים, הוא נכון בעולמות הריטייל בכלל. זה לא קשור לאמזון, זה לא קשור לפרסום, זה נכון לקוקה קולה, זה נכון לנייק, זה נכון לכל חברה שמשיקה מוצר, כמובן שהברנד שלה גם כן מאוד מאוד תלוי, וכמה הברנד שלה מוכר, אבל בגדול, זה משהו שהוא נכון לכל עולם הקמעונאי. זה לאו דווקא משהו שהוא Amazon related או advertising related, אנחנו פשוט רוצים לעשות את ההקשר הזה של איך הפרסום מתקשר לכל אחד מהשלבים. קטעתי אותך אלי, סליחה. אתה תשלם על זה ביוקר. אז השלב הראשון, שלב ההשקה, יש לו בעצם 3 תפקידים עיקריים. התפקיד הראשון זה תפקיד החשיפה, כלומר, לחשוף לעולם ולחשוף למנוע החיפוש של אמזון, ולחשוף כמובן ללקוחות, הנה, יש לנו מוצר חדש, ואנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר לקוחות, ומנשירו את המוצר שלנו, ויקנו אותו. יקנו אותו זה בעצם המטרה השנייה, לייצר את המחירות הראשונות, אם זה מחירות בהפסד, אם זה מחירות בהשקה, אם זה מחירות בהנחה, המטרה שלנו זה למכור ולמכור כמה שיותר, והתפקיד השלישי זה בשביל מנוע החיפוש של אמזון. כלומר, להתחיל להסביר למנוע החיפוש של אמזון, הנה, אנחנו פה, אנחנו קיימים, תתחיל לקחת אותנו בחשבון, ותתחיל לדרג אותנו במונחים השונים שאליהם אנחנו מכוונים. השלב השני, שלב הגדילה, יש לו גם 3 תפקידים. התפקיד הראשון זה להגדיל את כמות המחירות. אם עד עכשיו מכרנו 3, 4, 5, 10 מוצרים ביום, אנחנו עכשיו נרצה להתחיל להגדיל את הפעילות שלנו ליותר, למוצרים בהתאם לתחרות שלנו, למחירות של 15, 20, 30, שוב בהתאם לתחרות, להתחיל להגדיל את הסקירות,
כי אנחנו יודעים שהמנוע העיקרי של, של לקוח אמריקאי, בזה שהוא רוצה לבחור ולקנות מוצר, גם לקוח ישראלי, כל לקוח בעולם, זה ה-social proof. כלומר, להסתכל על המוצר ולראות כמה סקירות יש לו, והאם הסקירות טובות או לא טובות. ולכן, בשלב הגדילה והצמיחה, אנחנו נרצה להגדיל בצורה משמעותית את כמות הסקירות שלנו, וזה אחת המטרות העיקריות. התפקיד השלישי זה לשפר את המיקום שלנו. מחקרים מראים באופן מאוד מאוד מובהק, שככל שאנחנו נמצאים במקום גבוה יותר בתוצאות החיפוש, ככה יש לנו יותר בחירות. למעשה, 70% מהרכישות באמזון, שימו לב לנתון הזה, 70% מהרכישות באמזון מתבצעות בעשרת התוצאות הראשונות של אותו מונח. ולכן אנחנו, אחד המטרות החשובות של השלב הזה, זה לקדם את המוצר שלנו אורגנית באמצעות הפרסום, בתוצאות החיפוש של מילות המפתח הספציפיות. לא רק מילות המפתח הראשית והחשובה, אלא גם אותן מילות מפתח long tail, שבהם אנחנו יודעים שיש לנו מחירות, אנחנו נרצה לקדם את המוצר שלנו אורגנית דרך פרסום אגרסיבי. השלב השלישי, שלב הבגרות, יש לנו למעשה שתי מטרות עיקריות, שהמטרה הראשונה זה למקסם את הרווחים שלנו, כלומר להתחיל לייצב את תהליך הפרסום, להגדיל אותו אבל בצורה שהיא לא משמעותית, אלא יותר מיוצבת, על מנת להגדיל את הרווחיות שלנו, ולשמור על יציבות. אם אנחנו מוכרים 40, 50, 60 ביום, אנחנו רוצים להמשיך למכור 40, 50, 60 ביום, במשך תקופה מאוד מאוד יציבה, על מנת לא להוריד את קצב המחירות שלנו, שיגרום לירידה באורגני, וגם לא להיפרץ יותר מדי, מה שיוציא אותנו ממלאי, ויכול לייצר לנו מצב של, של ירידה אורגנית, בגלל שאנחנו באוטסטוק. אז המטרה של שלב הבשלות, זה למקסם את הרווחים, לשמור על יציבות. והשלב האחרון, שלב הדעיכה, זה השלב שבו אנחנו מבינים שהמוצר שלנו בדרך למות, אם זה בגלל שנכנסו מתחרים ושחקו את המחירים, אם זה בגלל שהמוצר שלנו הוא כבר לא רלוונטי אולי, היה מוצרים, המון המון מוצרים למשל שקשורים לטראמפ, כל מיני מחזיקי מפתחות של טראמפ, ונייר טואלט עם התמונה של טראמפ עליו, והמון המון דברים של טראמפ, שנמכרו מאוד מאוד יפה במהלך 4 שנים שהוא היה בכהונה שלו, אבל אחרי שהוא הלך הביתה, האמריקאים שוכחים מאוד מהר. זה לא כמו אם ביבי ילך הביתה מחר, ימשיכו לדבר עליו גם עוד 10 שנים קדימה. אבל טראמפ הלך הביתה וכבר לא מדברים עליו, הוא לא בסדר היום. ולכן כל המוצרים שהיו סביב הנושא, סביב טראמפ והפרצוף שלו והשם שלו באמזון, אתם יכולים להסתכל עליהם ולראות שכרגע הם נמצאים בדעיכה. והמטרה של התפקיד הזה זה להבין קודם כל שאנחנו בדעיכה, להבין שהפרסום פתאום לא מגיע למספיק חשיפות, או שהאקוס עולה בצורה משמעותית, ולכן אנחנו רוצים להפחית ככל האפשר את ההפסד שלנו, ולהתחיל להיפטר מהסטוק. ה-PPC עוזר לנו למעשה לייצר את הקפיצה במחירות, על מנת להיפטר מהסטוק ככל הניתן, תוך עמידה ביעדים של רווחיות, כדי לא באמת לגרום לנו להפסדים מאוד מאוד גדולים. עכשיו אני אעביר את השרביט לאון, כדי לדבר על תפקיד האקוס בכל אחד ואחד מהשלבים, כי אקוס, כמו שאמרנו, הוא מונח שהרבה אנשים לא מתייחסים אליו כמו שצריך, וצריך להבין בדיוק באיזה שלב של, של החיים של אמזון אנחנו נמצאים, ואיך אנחנו אמורים להתייחס לאקוס בשלב שבו אנחנו נמצאים. אחלה. אז, אז קודם כל, אני רוצה, כשמדברים על אקוס, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, מהו אקוס נכון, או מהו אקוס טוב. עכשיו, יש איזושהי כנראה מיסקונספציה לגבי אקוס, שיש אקוס טוב, אקוס לא טוב, אקוס נכון, אקוס נמוך, אקוס גבוה. אקוס הוא דבר יחסי. אין לו שום משמעות בפני עצמו. יכול להיות מישהו ש-20% זה אקוס טוב בשבילו, ואחר ש-20% זה אקוס גבוה בשבילו. נכון שאנחנו רוצים תמיד לנסות כמה שיותר להגדיל את הברייק איבן, ולכן אקוס נמוך בתיאוריה הוא כביכול טוב, אבל אקוס נמוך גם יכול לעלות לנו בהרבה, במעט חשיפות, נכון? יכול גם לגרום לזה. לכן צריך לבוא ולשייך את האקוס לכמה פרמטרים. קודם כל, בואו נצא מהקונספציה שיש איזשהו אקוס, שהוא האקוס שאליו אנחנו באים, וצריך להיות לנו
כיוון והכל, אבל להתחיל ולהסתכל ולהגיד, אני צריך להיות ב-20% אקוס, בשלבים התחלתיים, או מגיעים אנשים ומייצרים מקו, תכוון אותי, אפשר לעשות לי אופטימיזציה ל-20%, זה לא כל כך ריאלי. אז יש מה שנקרא את הרצוי ויש את המצוי, וצריך לדעת בכל שלב, וזה מאוד מאוד מתקשר גם לשלב החיים שבו המוצר שלנו נמצא. מה הכוונה? נניח שעכשיו אנחנו משיקים איזשהו מוצר, אנחנו משיקים את המוצר, מה אנחנו בעצם עכשיו רוצים לבוא ולייצר? אנחנו רוצים להתחיל לעשות כמה דברים. אחד, אנחנו רוצים לראות מה עובד ומה לא עובד. Okay? שזה אין מה לעשות, אנחנו עושים איזשהו שלב גם של ניסוי וטעייה, לקחנו קיוורדים של מתחרים, בנינו, עשינו, עכשיו בעצם בשלב של האינטרודקשן, האלגוריתם של אמזון מתחיל לעבוד, מתחילים לאט לאט, מקבלים חשיפות והכל, אנחנו עכשיו לומדים מה עובד, מה לא עובד, איפה אני רלוונטי יותר, איפה אנחנו רלוונטיים פחות, ומתחילים לקבל טיפה קרדיביליטי, ממש ממש טיפה, עוד פעם, קצת מחירות, איזה ריוויו פה, ריוויו שם, אבל בשלב הזה אין טעם בכלל להסתכל על אקוס, אוקיי? למרות שאנחנו מדברים על אקוס של בין 2-5 הבריק איבן, כשאני מדבר וששואלים אותי, אני אומר, חבר'ה, לאקוס אין פה משמעות, כי אם אנחנו ננסה לעשות בכלל ולהתייחס לאקוס בשלב הזה, אנחנו לא נייצר שום דבר, אנחנו לא נצליח לייצר מחירות, ולא נצליח לייצר בעצם שום מומנטום, אם אנחנו כמה נהיה לחוצים, אוי, האקוס שלי עולה, האקוס שלי עולה, האקוס שלי עולה. לכן, וזה כל סלר יודע, שכשאתה מתחיל להשיק מוצר, שלב האינטרודקשן, או שלב ההשקה, הוא שלב שנכלל במסגרת העלויות, שאנחנו בעצם, נקרא לזה עלויות השקה. הפרסום הוא חלק מעלויות השקה. זאת אומרת, הוא לא אמור לייצר לנו שום, הוא אפילו אפשר, מה שנקרא לעשות לו, איך אומרים? write-off. לא להתייחס אליו כאילו נטו הפסד, כי הוא אמור לקדם אותנו ולעזור לנו בהמשך. אוקיי? הוא לא אמור לבוא ולייצר לנו שום דבר. ופה אנחנו רואים 2-5, אני שוב נתנו לזה ואיזושהי מסגרת, אבל אנחנו אוהבים לדבר על הקטע של הברייק איבן. ברייק איבן זה בעצם איפה נקודת האיזון שלי אחרי כל ההוצאות והכל, כי לרוב אני לא רוצה לבזבז משמעותית מעבר לנקודת הברייק איבן. ואז מה קורה? ואז קורה שאוקיי, בשלב האינטרודקשן והשקה, ועשינו קצת ניסוי וטעייה, ובדקנו וראינו מה עובד יותר, מה טיפה פחות, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל מה שנקרא טיפה לעשות התכנסות. מה ההתכנסות? זאת ההתכנסות הזאת לוקחת אותנו טיפה לשלב של הגרוס. בשלב של הגרוס אנחנו יודעים, אוקיי, הקיוורדים האלה טיפה עובדים יותר, אלה טיפה פחות, בזה כדאי לנו ללכת יותר ולהשקיע, פה נשים טיפה יותר תקציבים. שוב, גם כאן אנחנו צריכים ורוצים לייצר איזשהו מומנטום. עכשיו, הפרסום אמור לבוא ולתמוך לנו במחירות האורגניות ובסלס רנק שלנו. ולכן שוב, אנחנו לא יכולים לעשות אופטימיזציה לאקוס לרווחיות בשלב הזה, כי אנחנו פשוט לא נצליח. מה שיקרה פה, שאנחנו נתחיל להוריד בידים, כדי לעשות פיינטיונינג לאקוסים, וההורדות בידים האלה הרבה פעמים יעלו לנו, בירידה משמעותית באימפרש וחשיפות. זאת אומרת, יהיה פה איזשהו יחס ישיר ויחסי גומלין, בין הביד, בין האקוס לבין כמות החשיפות. וצריכים לקחת את זה בחשבון. אנחנו רואים באמת אנשים שבאים וסלרים שבאים ואומרים, תשמע, אבל האקוס שלי פה טיפה גבוה. אמרו, תשמעו, זה חלק, דיברנו על זה גם בהתחלה, אנחנו פה במרתון, אנחנו לא פה בספרינט, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון, ברגע שאנחנו מרגישים שאוקיי, אנחנו קצת מבינים מה קורה, איך התחרות משפיעה עלינו, מה הקיוורדים שעובדים, מה הקמפיין האוטומטי שלנו מייצר, וכבר מתחילות לנו איזשהו מחירות ראשוניות, ואיזושהי רציפות של מחירות, קיבלנו כמה ריוויון, אפשר להתחיל עכשיו לעשות את הגרוס, להשקיע יותר בדג'טים באיפה אנחנו רואים שעובד, אוקיי? ולצמצם בדג'טים איפה שאנחנו רואים שלא עובד. שוב, חבר'ה, זה לא תורה מסיני, זה היגיון, ואנחנו רואים את זה שזה פשוט ככה עובד. יש פה המון אלמנט מאוד מאוד חזק פסיכולוגית, כי כל סלר בא והוא רואה בו, אני מבזבז על פרסום ויוצא לי תקציב והכל וזה, לחלוטין. אבל היום לשחק את המשחק באמזון, זה חלק מהמשחק. זה חלק מכל המהלך.
הגענו למצב שוואו, המוצר שלנו הוא באמת, יש לו מומנטום, אנחנו מתחילים למכור, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים באמת מומנטום טוב וחיובי, מתחילים לייצר כבר מחירות, אנחנו נחשבים ברמה קרדיבילית, מה הכוונה? שכאשר רואים את המוצר שלנו ביחס למתחרים, שוקלים אותנו, אם אנחנו כבר מגיעים לרמה כזאת, שאנחנו נמצאים יחד עם מתחרים, ולכולם יש נגניח 100-150 ריוויוז, והם באיזשהו פרייס פוינט, ואנחנו נמצאים שם ברמה הזאת, אז הקרדיביליטי שלנו, או ההתייחסות של צרכן למוצר שלנו, הוא כבר רואה אותנו בלבל כזה, שאנחנו כבר או מובילים, או לפחות מהמקשה, או מהסט של המוצרים המובילים בקטגוריה, אז אנחנו יכולים לבוא ולעשות, אוקיי, חבר'ה, בוא נעשה אופטימיזציה של הפרסום לרווח. עכשיו, פרמטר, שמאוד חשוב. אנחנו לא נגיע לשקפים המתקדמים. לא, אני רק אגיע לי, תרשה לי לגעת בעוד דבר אחד קטן. אקוס זה פרמטר טוב, זה בסדר להסתכל על אקוס, אבל קחו בחשבון דבר נוסף. האקוס צריך להסתכל גם על הטאקוס, אוקיי? Total Advertising Cost of Sale. זאת אומרת, אם האקוס שלי גבוה, אבל הטוטל האקוס שלי נמוך, זה מעולה. למה? כי מבחינתי אני מזין את האורגני, ואני מזין את המחירות האורגניות, ואז המחירות האורגניות שלי בעצם, הן במחיר, יחסית אני מייצר הרבה אורגני. זאת אומרת, נניח שאני אגיד למישהו, תהיה באקוס גבוה, אבל באורגני תייצר פי 3 מחירות. כולם יגידו, כן, כן, בהחלט, זה מה אני רוצה, זה נהדר. לכן, צריך לבוא ולהסתכל על זה באיזושהי פרספקטיבה. מעולה, okay. אז חברים, אני ככה רק אציין לכם ככה על הדרך שהשעה כבר כמעט 10, בואו נעביר איזשהו הילוכון קטן כדי שלפחות, לפחות לתוך חצי שעה נוכל כבר להגיע לקראת הסוף, ואז תשכחו שיש לנו אפילו איזושהי הגרלה קטנה היום בסוף. לא, חייב אחרת אנשים ירדמו לי פה. נכון, ואפרובו הגרלה, תמיד רציתי להגיד את זה, עוד 3 שאלות למיליון. אז יאללה, בואו נשאל את השאלה הבאה. כן, אז אלי, אתה זוכר את השאלה או שאני אשאל אותה? לא, איפה, זה בשקופית שם בסוף. איפה, אלי כבר חושב על הקרית. טוב, חברים, אנחנו מבקשים ממכם למנות לפחות, לפחות, לפחות 3 פרמטרים, שלפי הדעה הרווחת, עלולים לגרום לנו ל-CTR גרוע. שוב, אני מחדד את השאלה, אנחנו רואים CTR לא טוב, לא משתפר או אפילו יורד, תנו לנו 3 פרמטרים שלדעתכם יכולים להשפיע על הדבר הזה, יאללה, צאו לדרך. און, מה אתה אומר, אתה יודע? תן לי לחשוב קצת, תן לי טיפה רגע כמה דקות ואני זה. אני רק אכתוב לכם ונתן תגובה, צבי כותב, און, תמשיך לדבר, זה עושה סדר בראש, ותכף אולג וגיל, אנחנו נתייחס גם לשאלות שלכם. אוקיי. כותב לנו פה ככה, עידן כותב תמונות, שגיאות כתיב, שגיאות כתיב, אני מניח שהוא מתכוון לכותרת וביקורות, אוקיי, ביקורות זה גם יכול להיות מספר ביקורות וגם דירוג ביקורות, בוא נראה מה כותב פה גיל אפשטיין, תמונה ראשית, דירוג נמוך וכותרת, זה עלי. כבר, מה אתם אומרים לקבל את זה, או ש... יש לנו פה את גידון שכתב תמונות לא רלוונטיות, מחיר גבוה וביקורת, כמות ביקורות נמוכה. יש לנו פה מגוון רחב של שאלות, חלקם על הגבול האפור, מה אתם אומרים? אני לא הייתי רוצה להיות זה שיפסוק, אבל מה שיפה בשאלה הזאת, שיש לה המון תשובות נכונות, המון. אוקיי. ואני חושב שבאמת כולם יכולים, כל מה שאמרת עכשיו, זה באמת תשובה נכונה. מצוין, אז טוב, תמשיכו אתם, אני תכף אפרסם, אני אעבור על התשובות ואני תכף אפרסם כדי להיות מדויק מי המקבל פה את הנקודה, ואון, אלי, אם תוכלו בינתיים לענות על השאלות שהיו פה לגבי האקו, זה יהיה מצוין, אם אתם רואים. כן, מה היו השאלות, יגאל? סליחה, אני... השאלה הייתה, אלי, אתה רואה את השאלות? לא, אני מצגת. אוקיי, אז קודם כל מישהו שאל לפי הנוסחה, לפי החישוב שלך, מה אתה מכניס לבריק איבן? זאת אומרת, איך אתה מחשב בריק איבן? האם זה רק עלות מוצר או עוד פרמטרים נוספים? יש נוסחה מאוד פשוטה, את כל הוצאות. לא, אתה יודע מה? זה נקודה חשובה, זה נקודה קריטית. כי לפעמים אנשים עושים חישוב של בריק איבן,
ומכניסים שם את הצילום מוצר ואת כתיבת דף מחירה ואת השילוח ואת המחסן החיצוני שהיה בגלל שהיה זה בכל, וגם את הסרטון שעשו אצל הפקיסטני שלא היה טוב ולכן הם עשו פרסום חדש, וכל זה הופך את הברייק איבן למשהו שהוא לא נכון. ברייק איבן בסופו של יום זה עלות המוצר פלוס שינוע עד למחסנים של אמזון ומחיר המחירה, זה הכל. להסתכל על שני הפרמטרים האלה ולנטרל את כל שאר הפרמטרים שהם בגדול הוצאות חד פעמיות. אוקיי, מצוין. הייתה עוד שאלה פה של אולג, אנחנו רק נגיד, לפי הטבלה במינימום נהיה ב-0.75 break even. בגדול אנחנו לא ממליצים בכלל כמעט להשתמש בפרסום למטרת רווחיות. זאת אומרת, רק מוצרים שמאוד מאוד ממש מובילי קטגוריות, זאת אומרת אנחנו רואים מקרים שבאמת מוצר הוא כבר עם אלפי ועשרות אלפי ריוויוז וחזק מאוד וותיק והכל, אז הייתי אומר אוקיי, תבואו ותסתכלו ותנסו אולי לעשות אופטימיזציה ולהוריד את האקוס מתחת לברייק איבן, אבל חשוב לזכור את הדבר הכי פשוט, הפרסום תפקידו להזין את האורגני, אוקיי? זה בסופו של דבר, הפרסום כשלעצמו לא אמור לייצר לנו רווחים, הסך הכל אמור לייצר לנו בעצם את הפרופיט שלנו, ולכן בהקשר הזה חשוב להתייחס לטאקוס גם, ולראות איך ההשפעה על הטאקוס בהקשר הזה, וכן, אנחנו רואים באמת חבר'ה מאוד מאוד מצ'ור, שמצוגלים להגיע ל-0.75 מבחינת הברייק איבן, וזה מי שמסוגל להגיע לשם, אז אחלה. טוב, אני רק אענה, אני חייב לאנש, אני יודע שכולם במתח, ואני רק אענה מי לוקח פה את הנקודה, אז מבחינתי, תמונות, כתב עידן, שגיאות כתיב בכותרת לחלוטין, כותרת עם שגיאות כתיב עלולה להבריח אנשים, וביקורות, אמנם זאת הייתה תשובה כללית, אם זה דירוג נמוך של ביקורות או כמות ביקורות נמוכה, אבל זה לגמרי קביל, עידן, אתה היית הראשון שענית בכלל וענית מבחינתי נכון, אז אתה מקבל את הנקודה, אם יהיה פה שוויון בסופו של דבר, אנחנו נעשה פה איזושהי הגרלה בין כולם. אז עידן, קיבלת כוכבית, בואו נרוץ קדימה, יאללה חברים, מעבירים קצב. אוקיי, אז בהשקת המוצר באמזון, למעשה לפרסום יש שלושה תפקידים עיקריים. התפקיד הראשון זה בעצם למקסם את החשיפות, להגיע, כמו שאמרנו, לכמה שיותר לקוחות פוטנציאליים, בכמה שיותר מילות מפתח. השנייה זה להתחיל לייצר את המומנטום, כלומר המוצר הוא בלי סקירות, הוא בלי בכלל דירוגים, אנחנו רוצה להתחיל לייצר מומנטום, אנחנו נרצה להשתמש בתקופת ההנימון של אמזון, התקופה שבה אמזון בעצם מאפשרת לנו להוכיח את עצמנו על מנת להתקדם בצורה אורגנית וממומנית בתוצאות החיפוש, ולכן אנחנו נרצה לייצר מומנטום. והתפקיד השלישי זה ה-keyword learning. keyword learning זה למעשה הפרסום מאפשר לנו לגרום לאמזון, או בעצם לעשות שאילתה לאמזון, איך אתם מתייחסים לדף המחירה שלי. ברגע שאני למשל מפעיל קמפיין אוטומטי למוצר חדש באמזון, אני למעשה אומר לאמזון, תסרוק את דף המוצר שלי, תסרוק את דף המחירה, ותגיד לי מה אתה מבין ממנו. כלומר, מכל המילים שיש שם, המונחים, התמונות והכל, מה אתה מבין, ולפי זה תפרסם אותי. במידה ואנחנו למשל מוכרים מגבת לתינוק, ופתאום אנחנו רואים שבקמפיין האוטומטי יש לנו הרבה חשיפות במגבת למבוגרים, כנראה שאמזון קרא בצורה לא נכונה את הדף המחירה שלנו, ואנחנו צריכים לעשות שינוי, אופטימיזציה בדף המחירה, על מנת להופיע אך ורק במונחים הרלוונטיים. אז בשלב הזה למעשה אנחנו צריכים לבחור את מילות המפתח. עכשיו, בחירת מילות המפתח יכולה להיות מאוד מאוד קריטית, ולכן אנחנו מחלקים אותה לשתי קבוצות שונות. אחד, מילות מפתח רלוונטיות שיש להם נפח חיפוש גבוה, והשני, מילות מפתח רלוונטיות שיש להם נפח חיפוש בינוני ונמוך. האם כדאי לפרסם בכולם? וואלה, לא ממש. בואו נראה לכם דוגמה. אני רץ קדימה לדוגמה, אם אני רץ מהר מדי רק תגידו לי, אבל אני עושה את זה כדי שיגאל לא יהרוג אותי. רוץ, רוץ, אלי, רוץ. שימו לב לדוגמה הבאה, אנחנו רצים חזק על השף נייף. יש לנו מוצר חדש, והוא במסגרת השף נייף. בואו נצא מנקודת הנחה שהמוצר שלנו הוא המוצר בצד שמאל, עם 16 סקירות.
במידה ואנחנו בוחרים את, את מילת המפתח שף נייף, שהיא מילת מפתח מאוד חזקה ומאוד מאוד מאוד תחרותית, ככה אנחנו נופיע בספונסרד. בצד שמאל אנחנו, כי אנחנו שמנו ביד גבוה ופלייסמנט של 100% כדי להיות בטופ אוף סרצ', אז הנה אנחנו מופיעים עם ה-69 דולר שלנו על 16 סקירות, אבל שלושת המוצרים שנופיעים לצידנו, חלקם במחיר גבוה יותר וחלקם במחיר נמוך יותר, אבל יש להם סושיאל פרוף, יש להם ביקורות וסקירות הרבה יותר גבוהות, לשניים מהם יש בסט סלר, כלומר הסיכוי שמישהו יקליק עליי, הוא מאוד מאוד נמוך, וגם אם הוא יקליק עליי, זה רק בגלל סקרנות. ולכן אנחנו צריכים להסתכל בערבון מוגבל, לאותן מילות מפתח, שהם נמצאים בסרצ' ווליום הגבוה. לעומת זאת, אנחנו בדקנו וחקרנו שיש עוד מילת מפתח, דמסקוס שף נייף, שהיא מילת מפתח טיפה יותר נישתית, ואם אנחנו מופיעים עם אותו מוצר, שימו לב, אותו מוצר בצד שמאל, עם 16 סקירות, כאן אנחנו כבר מופיעים בחברה טובה. אנחנו מופיעים עם כאלה שהם יותר במחיר שלנו, עם 30 סקירות, עם 312, ואפילו עם אחד שאין לו סקירות בכלל, שבגדול, למרות שיש לנו רק 16, אנחנו יכולים לנצח אותו. אני תמיד אוהב לעשות את ההקבלה לעולם הכדורגל. קחו למשל את מכבי חיפה או מכבי תל אביב. הן לוקחות אליפות עכשיו בישראל, והן מובילות היום את הליגה בישראל, ביפר, ואחת מהן כנראה תיקח אליפות. אבל שנה הבאה, שהן יהיו במוקדמות ליגת האלופות, רק אם יקרה נס, ואם יהיה באמת הגרלה טובה, וגם אולי איזה יום לא טוב של המתחרים, הם יצליחו להגיע לשלב הבתים. אבל שהם יגיעו לשלב הבתים, סביר מאוד להניח שהם יסיימו עם 0 נקודות, או מקסימום נקודה. ולמה? כי הליגה הישראלית היא ליגה בתקציב X. יש לנו תקציב, זה תקציב הפרסום שלנו, זה מה שאנחנו יכולים לעשות איתו, זה המוצר שלנו, אין לנו גם הרבה ביקורות, כלומר אין לנו שחקנים טובים, לכן אנחנו טובים לליגה הישראלית. אבל ברגע שאנחנו הולכים לליגה גדולה יותר, לליגת האלופות, לליגת, אתה יודע, אפילו לליגה הספרדית, השוק שם הוא אחר לגמרי, התחרות היא גבוהה לגמרי, גבוהה יותר, ולכן כמעט ואין לנו סיכוי לנצח שם. אחלה דוגמה, אני רק אציין שהשנה כנראה חיפה תיקח את האליפות, אתה יכול להמשיך. אני לא יודע, אני ישבתי אתמול במשך שעה וחצי וראיתי משחק שבו אני אומר, אלוהים שישמור, אם זאת קבוצה שרצה לאליפות, עבדנו. אנחנו נדבר. אני לא יודע אם אתה ראית את אותו משחק. אנחנו נדבר על זה. אוקיי, אז בוא נדבר על תקציבי הפרסום. תקציב הפרסום למעשה חייב להיות תואם, וזרקנו על זה מקודם ודיברנו על זה, אבל הוא חייב להיות תואם את כמות המונחים הרלוונטיים בקמפיין. במידה ואנחנו רצים עם קמפיין של 150 מילות מפתח, ולקמפיין הזה אנחנו נותנים תקציב של 10 דולרים, ואנחנו מצפים שאמזון יחלקו את אותם 10 דולרים בכל 100 מילות המפתח בצורה שווה, אנחנו חיים בסרט. אנחנו חייבים להגיד לאמזון שאנחנו נותנים להם X מונחים, אבל אנחנו נותנים להם תקציב בהתאם, על מנת שידעו לתת לנו חשיפה לכלל המונחים. עכשיו אין פה כלל אצבע, זה משתנה בין תחרות לתחרות, בין נישה לנישה, ובעיקר בין CPC אחד לאחר. אתם צריכים לדעת ולהכיר את הנישה שלכם, ולהכיר כבר את התחרות, ולהבין כמה עולה לכם קליק. אם אתם יודעים שקליק עולה לכם דולר, שהוא מניב מכירות בשני קליקים או בארבע קליקים, אבל הקליק עצמו עולה דולר, אתם צריכים לדעת שזה לא מכירה, זה קליק. אתם צריכים להגדיר כמות קליקים שתתאים לכל התקציב שיש לכם. ובמידה ואין לכם מספיק תקציב, אז פשוט תדעו לחתוך את המונחים החשובים ביותר והקריטיים ביותר לכל קמפיין. תקציב נמוך מדי עושה יותר נזק מתועלת. כי כאשר אנחנו הולכים לקמפיין שיש בו 100 מילות מפתח ונותנים לו 10 דולרים תקציב יומי, אנחנו למעשה אומרים לאמזון, קחו את אותם 10 דולרים ותשימו אותם במקומות שלדעתכם, לא לדעת המוכר, לדעת אמזון, יניבו לי מחירות ואמרות טובות. ולכן מה אמזון עושה? היא מסתכלת על ההיסטוריה של אותו קמפיין או של קמפיינים דומים, ובעצם נותנים את החשיפות לכאלה שיש להם סיכוי גבוה, למונחים שיש להם סיכוי גבוה יותר, להניב מחירות. למה? כדי לבוא בכיף עם המוכר. בסופו של דבר אמזון רוצה להטיב איתכם, רוצה להגיד לכם, הנה, אנחנו עוזרים לכם לייצר מחירות באמצעות הפרסום. אבל מה שהם עושים, הם למעשה לא זורקים את התנועה להמון המון מונחים, שיכולים להביא לנו הרבה יותר מחירות במחירים הרבה יותר נמוכים.
עוד דבר שחשוב לדבר עליו בנושא התקציב, זה לדעת לתקצב את הקמפיינים בהתאם למועדי השנה. הרבה אנשים חושבים שאם הם הגיעו למצב של איזון, שהנה הקמפיין הזה אני מוציא עליו $60 ביום, והוא מוציא לי בדרך כלל $50 ביום, והנה אני במקום טוב כי הוא מניב מחירות והאקוס טוב והכל בסדר, אנשים כאלה שוכחים שהדברים משתנים. בעוד שבוע וחצי יש לנו Mother's Day, כל מי שיש לו היום מוצר שהוא רלוונטי למתנה ל-Mother's Day, יכול מאוד לראות שאת כל הקמפיינים בעצם הגדילו תקציבים, הבידים עלו, התקציבים עלו, וכתוצאה מכך אנחנו לא מגיעים למיצוי פוטנציאל. אותו דבר כמובן בקריסמס, ואותו דבר תקף גם בתקופות חלשות יותר. צריך לדעת להוריד תקציבים כדי לבזבז יותר מדי, וכתוצאה מכך להעלות את האקוס ולהגיע למצב הפסדי. והנקודה האחרונה של תקציבי הפרסום, זה לבצע ניצול תקציבים שבועית ואופטימיזציה של התקציבים. וכאן מאוד מאוד קשה באמזון להסתכל על זה, כי אין איזה דשבורד שאומר לנו, הנה, בואו תראו את התקציב היומי ששמתם $50 והשבוע הוצאתם $200. אתם באמת צריכים לעשות ולנהל את זה אפילו בצורה של דוח אקסל, במידה ואתם עובדים עם איזה כלי שינהל לכם את הפרסום. אתם צריכים לעבוד עם איזה דוח אקסל שאומר, אני הייתי אמור להוציא בשבוע האחרון $300 על הקמפיין הזה, כמה הוצאתי בפועל? ובמידה והתשובה היא הוצאתי חצי, יש בעיה בקמפיין, כי חשבתם שהוא יוציא יותר והוא מוציא הרבה פחות, אז צריך לבדוק אם הוא באמת מגיע לכמות החשיפות הרלוונטית, אם כל המונחים מקבלים את החשיפות, אם הבידים נכונים, צריך לוודא שהוא שם. ובמידה והגעתם למיצוי מלא של התקציב, זו גם בעיה שצריך להסתכל עליה, כי אנחנו אומרים, יכול מאוד להיות שאנחנו לא מגיעים לניצול המקסימלי של אותו קמפיין ואת אותם מונחים. ואולי אנחנו צריכים להגדיל את התקציב על מנת להגיע בצורה האידיאלית והמקסימלית לכל מונח ומונח, ולדעת שאני מדייק אותו ברמה הכי גבוהה שיש. יגאל, נראה לי שפה הזמן להכניס את השאלה הבאה. שאלה הבאה, מצוין, יאללה, אנחנו מתקרבים לסוף. טוב, זאת שאלה, חבר'ה, תהיו מוכנים, זאת תשובה מאוד מאוד קצרה, זאת אומרת, אתם פשוט צריכים לדעת את התשובה, כן, כמה פשוט, רק צריך לדעת את התשובה. אז מה שאנחנו רוצים לשאול אתכם, מהו האורך המקסימלי של סרטון וידאו שאמזון מאשרת לטובת פרסום בוידאו דרכה? מה הוא האורך המקסימלי של סרטון וידאו שמותר לנו לעלות לטובת פרסום בוידאו ברנד, איך זה נקרא? ספונסורד ברנד, כן. אוקיי, אנחנו מחכים, אני רואה תשובה הראשונה של טניה 40, ואני רואה גיל אפשטיין עונה 45, אני זוכר שזה נכון, 45, כן? 45 שניות, בדיוק. 45, אז גיל אתה מקבל פה גם כן כוכבית, אני רואה כבר שהולכים ליד לנו 5 עונים נכונה על שאלה אחת כל אחד, בסופו של דבר, לכן אנחנו נעשה פה סוג של כזה גלגל המזל, אני אראה לכם, אני אעלה את זה על המסך ונעשה את זה בשידור חי, ושניים מהאנשים שיופיעו בגלגל יזכו בקורס שלכם בשווי 600 שקלים כל אחד, 599 ליתר דיוק. יאללה, בואו נמשיך הלאה, יש לנו עוד במצגת או שאנחנו עוברים לשאלות? האמת שהשקופית הבאה זה השקופית שבה אנחנו מתגיעים את הקורס, אבל חפרנו המון המון על הקורס במהלך הלייב הזה, ככה שאני לא רוצה לחפור יותר מדי, והבטחנו שאנחנו לא נעשה מחירה אגרסיבית. אני רק אומר בשתי מילים שבנינו את זה, למעשה את הקורס, און ואני, מה שנקרא, הקורס נכתב בדם, על הקמפיינים שלי, במוצרים שלי, כסף שיצא לי מהכיס ובזבזתי אותו, או שהרווחתי ממנו, ועל בסיס הידע והניסיון הכל כך אדיר של און, שהיום הכלי שלו והצוות שלו מנהל קמפיינים של בו עשרות מיליונים, נכון? זה קמפיין של עשרות מיליוני דולרים, תקציבי פרסום, אפשר ללמוד מהקמפיינים האלה באמת המון, על מה עובד טוב יותר ומה עובד טוב פחות, ובנינו אותו גם בצורה מאוד קלה ומאוד פשוטה להבנה, וגם השתדלנו לתמחר אותו בצורה שהיא לא תקרא לאף אחד את הכיס, כדי שבאמת כולם יוכלו להגיע, וקודם כל, ליישר קו ברמת המידע. מה אתה אומר? איך החלוקה ביניכם ברמת הפרזנטציה? שניכם מופיעים על המצב?
בצורה די חכמה, כי כמו שאמרתי, אני עשיתי הרבה קורסים והרבה PPC, אבל בסופו של דבר און הוא אנציקלופדיה מהלכת בכל העולם של ה-PPC, כך שאת המבנה של הקורס בנינו ביחד, את התוכן בעיקר בנה און, ועל בסיס התוכן הזה אני בניתי את המצגות, את רוב הקורס אני מעביר ברמת ההקלטה, אבל יש סרטונים שבהם און שופך את כל הידע שלו, זה בגדול החלוקה. אבל אלי עובר מסך יותר טוב, נתן לנו לאלי אז זה כולל וידאו גם, זה לא רק סאונד כזה, שאתם רואים ממש פרצוף של בן אדם. שאלי מסתכל תמיד ומוודא שכל אחד מבין ומבין את משהו, זה כן. אתה יודע, עם היכולות ג'ינגול שלו, ועם הקול והנראות, אני חושב שאני עושה ג'ינגול? הייתם צריכים לתמחר את זה לפחות עוד 300 שקלים יותר. סתם, אני צוחק, אני חושב שאם באמת הקורס שלכם והידע שלכם יכול לשפר לי את הקמפיין, ולו במעט, בטוח שזה שווה הרבה יותר מ-599 שקלים, אנחנו יודעים ש... אגב, אנחנו... לפעמים קמפיין לא טוב יכול לגזול ממך 600 שקלים ליום, אז... אתה יודע, יחי הבדל הקטן. אני כמובן לא ראיתי את הקורס, אני לא אדחוף ולא אגיד דברים שאני לא אובייקטיבי לגביהם. הדבר היחיד שאני אובייקטיבי לגביהם, שאתם אחלה אנשים, יש לכם אחלה ידע, מכיר את אלי גם מהמציאות, את און ברמה הווירטואלית, והביקורת שלי וההתרשמות היא רק טובה, רק טובה. אבל אני מניח שהקהילה מכירה אתכם גם בלי שאני אגיד את זה. זהו, אני... אנחנו נדבר על עוד צ'ופר שביקשתם איתנו להביא ופינקנו אתכם בכיף? אני חושב שזה הזמן. אז אתה יודע מה? עצור. קודם כל, אני אשאל את השאלה האחרונה. בוא נשאל את השאלה האחרונה, ואז תדבר על הצ'ופר בזמן שאנשים עונים. אתה זוכר את השאלה? טוב, אתה בטח תגיד לי איפה זה, כתבתי לך את זה בצהריים, אני זוכר מה היה שם בכלל. טוב. 10:30. השאלה שאתה כתבת לי, אלי, הייתה, חברים מוכנים, מהי המשמעות של CTR? האם התכוונת למשמעות מילולית או למה ראשי תיבות? לא, משמעות מילולית. מה זה CTR? מה זה CTR? כאילו, מה זה? תסבירו לנו מה זה במילים. מה זה CTR? מה זה מייצג? זה אחוז. איזשהו אחוז של משהו אולי, אולי לא, אולי כן, בינתיים תספר על הצ'ופר, אנשים פה התחילו לרוץ עכשיו עם תשובות. אז הצ'ופר זה למעשה נתנו לכם 33% אחוזי הנחה נוספים, כך שבמקום 149, 99 זה המחיר שלו, המחיר עבור החבר'ה שהגיעו ללייב הזה והקשיבו עד עכשיו הוא יהיה $99 בלבד, הוא מוגבל ל-20 הרוכשים הראשונים, זה הגבלה של יודימי, כי הקורס נמצא ביודימי, ואני בסוף הלייב אשים לינק פה למטה בתגובות, שדרכו אפשר לקנות את הקורס עם ה-33% הנחה כבר בפנים. יפה, אני אגב חשבתי שהקופון הוא יהיה הרבה יותר נמוך, אז הפתעת אותי קצת פה עכשיו, אבל מי אני שאני אתווכח, יאללה, מתנות לקהילה. הייתי צריך להחזיק את אלי, הייתי צריך להחזיק אותו ממש, אמרתי לו, כן, אני כבר רואה את הדינמיקה שלכם, מי פה ככה, hold your horses, אלי. טוב, אבל זה מצוין, אני מבסוט שלא הצלחת להחזיק אותו, בוא נסתכל פה על התשובות, אני רואה תשובה מילולית נכונה שעונה ראשון עידן, אבל בסופו של דבר אמרנו שאנחנו לא מדברים על הראשי תיבות, אנחנו מדברים על המשמעות המילולית, אז מי שמבחינתי ענה נכון, זה כמות כניסות ביחד לחשיפות, תסכימו איתי שהתשובה היא נכונה, מומחים יקרים שלי, כן, מצוין, מי שענה נכון זהו צבי שרבר, אז יש לנו באמת חמישה משתתפים שונים, אני אכין בינתיים את ההגרלה, ואתם מילות סיכום חבר'ה. אלי? שאלות. אתם רוצים שאלות? תתייחס שם לשאלות. פספסתי איזושהי שאלה של יעקב, ששאל שיש לו קמפיין שהוא סוגר אותו בגלל ההפרשי שעות. האם זה בסדר או שזה פוגע לחבות ולהדליק כל פעם לפי השעות של המחירות C של הקהל האמריקאי, לפי שעון EPS בקיצור? לא, זה נקרא day parting.
שוב, מה שעושים בעצם זה מסתכלים על המחירות האורגניות שלנו ואיך הן מתפזרות לאורך היום, ומסתנסים למצוא מכנים משותפים ולראות שעות מסוימות שבהם אולי אנחנו מקבלים קליקים, אבל שיחסי ההמרה הם יותר נמוכים. עכשיו, יש שמצודדים בשיטה, יש מצודדים יותר ויש מצודדים פחות. קודם כל, ללכת ולהתחיל לעשות פאוז לקמפיינים במשך היום, יש בו סיכון, או שלא נעשה את הפאוזים, כן יעבוד, כן יחזור הקמפיין לעבוד כמו שצריך. שתיים, יש כל מיני תופעות וכל מיני דברים שאנחנו לא מודעים אליהם. מה הכוונה? נניח שפתאום מתחרה שלי הוא out of stock, ועשיתי עכשיו, עצרתי את הקמפיין שלי. יכול להיות שאני אפסיד מחירות עכשיו, כי המתחרה שלי out of stock, פתאום על כל מיני דברים במשך היום. יש כל מיני דברים התנהגותיים שאנחנו לאו דווקא יכולים לבוא ולחזות. בווליומים גדולים, שבו אפשר לראות ממש מגמות שתקציבים גדולים, אני אתן לכם דוגמה, אנחנו מנהלים לנו עכשיו מותג מאוד מאוד גדול, אני אנסה להביא, אנחנו עובדים עם איזושהי אייג'נסי, סוכנות אמריקאית שמנהלת כמה מותגים מאוד מאוד גדולים, הם מוצאים בחודש $250,000 על פרסום, ויש להם כמה מילות מפתח שמביאות 60,000 אימפרשנים ביום, אוקיי? בקטגוריות מאוד מאוד חזקות, בקפה ובדברים מהסוג הזה. במקרים כאלה, כשמגלים דפוס, אז באמת יכול להיות שזה יכול להוביל לפעמים לבזבוז מאוד מאוד משמעותי וגדול, ואופטימיזציה ברמה מאוד מאוד גרנולרית יכולה להשפיע. צריך מאוד מאוד לשים לב לקטע הזה, זאת אומרת, ולראות האם, is it really worth it? זאת אומרת, האם זה באמת שווה את הריסק שבדברים? מי שבאמת זה שווה לו ורואה אחרי שהוא עשה ניסיון, אז אוקיי, אבל צריך ללכת ולנסות ולעשות איזשהו ניסוי, ולראות כמה באמת זה משפיע, ומה יכול, מה בעצם הצד ההופכי ומה, איזה נזק זה, או מה אנחנו יכולים להפסיד מהצד השני של המתרס. מעולה. אנחנו משאירים עוד 8 דקות לשאלות, נעשה את הלייב הזה היום ארוך במיוחד, עד 10:30, ובדיוק ב-10:30 אנחנו נעשה את ההגרלה בקצרה. אגב, השמות שלו להגרלה, גיל חן, גדעון תומאס, עידן דרור, גיל אפשטיין וצבי שרבר. שרייבר, אני מקווה שאני מבטא את השמות נכון, אם לא תתנצלו, אני מתנצל, אתם לא צריכים להתנצל, וכמובן, אל תשכחו שהתנאי זה היה שיתוף הלייב, לתת לייק, אז קדימה חברים, יאללה, שאלה הבאה שאני רואה פה, שואל גיל חן, לאור זה שאמזון התחילו לאפשר למכור FBA לקנדה, זאת אומרת מחירות לקנדה דר.com, האם כדאי לפרסם והאם כדאי להכניס מילים רלוונטיות בבקאנד של הליסט בצרפתית, כי הקהל בקנדה? שאלה טובה, כי בקווה... שאלה שלא חשבתי עליה אפילו. שאלה מעניינת, את האמת... אני לא, אין לי איזושהי תשובה, זה, אמזון, קנדה מחולקת למגזרים, יש המגזר הצרפתי שהוא קוויבק, אין לי מושג, אני לא יודע מה הנתונים שלו, אני לא יודע כמה אוכלוסייה, אני לא יודע איזה ווליומים יש שם, שווה לנסות. שווה לנסות את זה, נשמע מאוד... זה נשמע לי שזה גם יהיה בתקציבים מאוד גדולים, זה לא נשמע לי איזשהו, בכלל קנדה לא מייצר המון המון ווליום, אבל... שווה לנסות, יכול נשמע להיות... נשמע הגיוני, שזה... נשמע מעניין, ובוא נסכם דבר כזה, אם תהיה לכם תשובה בזמן הקרוב, תפרסמו אצלנו ככה באמזון נונסטופ, שאנחנו נלמד, גיל אחלה שאלה, אחלה מחשבה. צבי שואל, האם זה נכון שמודעות וידאו, ואולי כל מודעות הברנד לא מקדמות אורגנית את המוצר, כמו מודעות PPC רגילות? ויש לו שאלה נוספת, האם שיטה להורדת בידים, האם יש בזה כללים? להורדת בידים. בואו נתייחס קודם כל לשאלה הראשונה, האם וידאו לא מקדם כמו מילות מפתח? אני חושב שכן, מבחינת האלגוריתם של אמזון, הוא פחות עובד מבחינת הקידום האורגני, גם בגלל שאין לו top of search או כל הדברים, ולכן הוא בעיקר להגדיל חשיפות ולייצר מחירות. שבדרך כלל, אגב, ברוב הנישות, הקמפיין וידאו הוא אמור להיות הקמפיין הרווחי ביותר. זה עם ה-CTR הגבוה ביותר ועם האקוס הנמוך ביותר. אני רק אציין דבר אבל בנקודה איזשהו ניואנס קטן, בסופו של יום אמזון היא פלטפורמה שעושה, היא זירה שעושה את הכסף שלה ממחירות, אוקיי? כאילו זה רוב הזה, הפרסום זה נחמד וזה טוב וזה מייצר לאמזון המון, אבל אמזון רוצה להציג דברים רלוונטיים ושימחרו. conversion rate
לא משנה מאיפה הוא מגיע, משפיע על הפרודקט רנק שלנו בסופו של יום. זאת אומרת, אם יש לנו מחירות, סיילס, ככל שיהיו יותר מחירות בכללי, אנחנו יותר נקודם. ולכן... Yeah, ברור, ברור, זה אי נוח כמו חלוקת מוצרים, בסופו של דבר אנחנו לא מקדמים איזושהי מילת מפתח, אבל אנחנו בג'נרל מתקדמים. נכון. כן? אוקיי, מצוין. שיטה להורדת בידים, יש לכם איזשהו טיפ? האם יש בזה כללים? אני, זה תלוי מאוד בקונטקסט של מה זה שיטה להורדת בידים. כן, זו שאלה מאוד מאוד כללית, לדעתי. לא, אני חושב שהשאלה היא ברמת האחוזים, זאת אומרת, אם עכשיו ביד על דולר, האם אני מוריד אותו ב-50%? אוקיי. וואה, אלי, אתה צוער יפה, נגעת נכון. זה חד אני בשעות האלה, שאף אחד לא יגיד שאני סבתא. מאוד מאוד חד ומאוד, הבחנה מאוד מאוד טובה, אני אשמח רגע להתייחס לזה. אז... כל שיטות ניהול הבידים, אני אעשה לזה, כמו שאלי אוהב, אתה יודע, לדבר על עולם הספורט, וכל העולמות, ולעשות את ההקשרים, זה, בואו נחשוב על זה רגע כגן שעשועים. יש את המגלצ'ה שאנחנו נתגלצ' בה, ויש את המדרגות שאנחנו נרד בהן. בגדול, ההמלצה היא לעשות דברים תמיד בצורה מאוד מאוד מדורגת. לא לעשות שום פעולות שהן פעולות משמעותיות. אנחנו ממליצים לא לחתוך בידים, שוב, כמובן, אם יש מצב שאני באקוס מטורף ואני מפסיד המון וזה לא זה, אז אוקיי, אבל בגדול לא לעשות הורדות ביד של מעל 20%, אלא לעשות מה שנקרא לרדת, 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 עד שנמצא ונגיע, וגם בעלייה, לא פתאום להקפיץ את הביד ולעשות, לקחת אותו מדולר לשלושה דולר. זה לא איתות נכון לאנג'ין של אמזון. צריך לעשות דברים בצורה מדורגת. לא ללכת בשיטת המגלצ'ה, נחתוך בידים, פתאום. אז זה נכון להגיד 10%, 15%, כל פעם פעימות של 10-15%. אנחנו מסתכלים על הורדה ב-20% והעלאה ב-30%, אבל שוב, זה גם תלוי בקטגוריות והכל, אבל ככלל אצבע אנחנו רואים שזה פחות או יותר ה-threshold-ים, הטווחים. מצוין, ושאלה האחרונה, כי אנחנו אוטוטו מגיעים לסוף, עידן דרור, האם מוצר בהשקה בהכרח צריך או כדאי לו לבזבז הרבה מהתקציב על המילות מפתח הכי חזקות, כאלה שהאקוס עליהן יהיה גבוה מאוד, 150% אפילו אולי יותר? אני חושב שהמטרה היא בעיקר אסטרטגית, כלומר, זאת אחת הסיבות שמבנה קמפיינים הצגתי את הקמפיין Main Keywords, שאנחנו שמים אותם בנפרד. האם אני צריך להיות שם ב-100%? כן. האם אני צריך לבזבז את כל תקציב הפרסום שלי על מנת להיות שם באקו של 150%? לא. צריך לדעת לעשות את הוויתורים הנכונים, להגדיל קמפיינים ולהגדיל תקציבים שבהם יש לנו הצלחות טובות יותר, אבל כן להיות במיין קיוורדס, לפחות אפילו בתקופת ההשקה, על מנת להסביר לאמזון ולהותת לאמזון שאנחנו רוצים להיות פה. אנחנו רוצים להיות בשף לייף. אנחנו לא מוכנים להתאבד על זה ברמה של 200 דולר ביום עם אקו של 200%, אבל אנחנו כן מוכנים לתת על זה 20-30 דולר ביום, כדי שתבינו שאנחנו רוצים להיות שם. מעולה, טוב, נראה לי שענינו על כל השאלות, וזה הגיע הזמן שלי עכשיו לשתף את המסך השני שלי. שימו לב מה אנחנו רואים פה, אני רואה פה ש... יאללה. וואי, וואי, וואי. כן, כן, גדעון כתב פה שהוא לא מצליח לעשות שר כנראה ללייב, הוא התכוון, מבטיח קצת, גדעון, אנחנו נסלח לך על זה, אבל אתה חייב לנו שר אחרי זה, ושר גם בלייב הבא שהולך להיות, סליחה חברים, אל תעלו, לא פחות מצוין מהלייב הנוכחי. בוא נעיגל, מאיפה אתה מביא את הדברים המגניבים האלה, Wheel of Names. האמת שפשוט ישבתי וחשבתי על זה בזמן שאתם דיברתם על PPC, אני הרבה יותר לואו-טוק מכם, אני יודע להפעיל גלגל מזל. טוב חברים מוכנים, יש לנו את גיל, את צבי, את גיל, עוד גיל, עידן וגדעון, אנחנו יוצאים לדרך, יאללה, הראשון, הזוכה הראשון. איזה כיף. הופה, גדעון תומאס. גדעון תומאס, אתה מכיר אותו? לא, אני רואה שהוא פה שואל ועונה ובתוך העניין, ואחלה, סבבה, אני מפרגן לו. אז אתה מוזמן לפנות לחנית, כן? אנחנו עושה את הדרך חנית, לא שם סודר, לא אני ולא אתה מסודרים כמו הבן אדם שמאחורי כל הלייבים האלה.
ואגב, לא אמרנו לה תודה היום על הארגון של הלייב הנהדר הזה. אלופה. זה אלופה פשוט. אז גדעון, מזל טוב, תפנה לחנית, ואנחנו ניתן לך את הקורס המיוחל במתנה, ואנחנו עושים סיבוב נוסף, למי יהיה זוכה הפעם. גדעון, אם זה שוב אתה, נו, גדעון, מה יהיה? וואלה, מעולה, אוקיי. גדעון, טוב, משהו פה מחור. אתה מקבל שני קורסים, עוד מבסוט. אתה יכול לעשות לו רימוב לדעתי מהגלגל. לא, מה הסיכוי שהוא יזכה עוד פעם? מה הסיכוי? אנחנו נלך סטטיסטית. יאללה. הנה, כמעט עוד פעם גדעון זכה, אבל הפעם זה הולך לגיל חן. יאללה, מזל טוב, מזל טוב לגיל חן. מזל טוב לגיל, חברים, מברוק, אתם יכולים לפנות לחנית בסוף הלייב הזה, ולקבל את הפרס שלכם. פרס שווה, זה לא באמת איזשהו גימיק, לדעתי זה ממש, ממש, ממש שווה, אני הייתי שמח לקבל אחד כזה, ותקשיבו, אתם אמרתם היום משהו שהוא, כאילו, לגבי הקורס, משהו שהוא מאוד משמעותי. יש איזשהו קופון, הנחה, מעבר לזה, לחברים שרואים את הלייב הזה עכשיו, לקבוצה. איך מקבלים את זה? קודם כל, אני אשים אותו פה בתגובות של הלייב, שיהיה, למי שרואה את זה עכשיו, הכל, אני מניח שזה יישאר. וגם אותו, כמובן, שלחתי כבר לחנית, ויכולה לעשות איתו מה שהיא רוצה. חנית, אז הצופה חנית, אם את רואה את הקופון, את מוזמנת לפרסם אותו פה בצ'אט, אני אשים אותו על המסך הראשי. ובינתיים מזל טוב לגיל ולגדעון, ואני יכול להגיד דבר כזה, אני אגיד את זה בשמי, ואפילו כאילו לא יחכה לאישור שלכם. כל הצופים העיקרים, אתם התרשמתם מהידע ומההבנה ומהיכולת להסביר של און ואלי, אז אני מניח שהם יהיו זמינים בשבילכם לשאלות קצרות כאלה ואחרות אצלנו בקבוצה, אפילו אולי לפעמים מחוצה לה. נכון חברים, אתם נשארים אצלנו, אתם תענו על שאלות, אתם תהיו בקשר עם הקהילה כמו שהייתם עד עכשיו, אז אין בעיה להפנות אתכם למקום הזה. חנית מחר תעלה פוסט מסודר עם כל הפרטים, וזהו חברים, אני ממש רוצה להודות לכם על הזמן שלכם. היה ממש כיף. היה לי ממש כיף. אנחנו בטוח נתראה פה בעוד לייבים בהמשך. אלי, און, תודה על הזמן שלכם, תודה שפיניתם מהזמן. תודה רבה, תודה. תודה לך, יגאל. יאללה, חברים, השאלה לטוב, תודה רבה לכל הצופים שלנו באמזון נונסטופ, באמת הייתה כמות צופים מדהימה היום, הייתה השתתפות מאוד מאוד יפה, באמת, נראה שכולם נהנו. עוד שבוע, אנחנו שוב בלחץ של לייבים, אמנון, אנחנו לרוב אומרים שאנחנו עושים את זה פעם בשבועיים, אבל אין, אנחנו לא יכולים לעצור מרוב שיש לנו תכנים טובים ואיכותיים, אז גם שבוע הבא מחכה לנו לייב, ואז דעתי אנחנו ניכנס לאיזושהי פגרת שבועות, ותצפו להפתעות, אנחנו כבר נפרסם מה הולך לקרות שבוע הבא, לילה טוב לכולם ומזל טוב לזוכים. לילה טוב.